המפגש כולו על מה שנקרא שירותי הדת. שירותי הדת בישראל נמצאים על התפר שבין שירות שהמדינה נותנת לאזרח לבין עולם האמונה ועולם של תפיסות, כשמדובר על שירותי דת יהודים ואחרות, כשמדובר במוסלמים ובני עדות ודתות אחרות. ולכן העולם הזה מצד אחד הוא עולם שמדבר על מבנים ותהליכים וטיב השירות, אבל מצד שני נוגע באמונות היסוד של כל אחד ואחת שיש להם זיקה או רצון לעשות שימוש בשירותי הדת האלה וגם כאלו שלא. במהלך היום הזה אנחנו ניגע בשירותי הדת במובן השירותי שלהם, כלומר בתחומים של שירותי הדת שהם אלו שהמדינה נותנת לאזרחים כחלק ממנגנון מדינתי, גם בהיבט של כשרות, שזה רכיב מרכזי מבחינת הנפח שזה תופס, וגם בהיבט של שירותי הדת של המועצות הדתיות, ובמושבים האחרונים נעסוק בפלורליזם משירותי הדת, מושב אחד שבו נשמע על הגוונים השונים שיכולים להיות לשירותי הדת, והמושב המסכם, יחד עם יושב-ראש הסוכנות יצחק הרצוג, שיעסוק בשאלה איך משפיעים שירותי הדת בישראל על הקשר עם יהדות התפוצות, נושא משמעותי, רגיש ונפיץ. נפתח בדברים של יוחנן פלסנר, נשיא המכון הישראלי לדמוקרטיה, בבקשה. טוב, בוקר טוב לכולם, ואני שמח לראות כמה מהמקצוענים שמובילים את העיסוק בשאלות האלה כבר לא מעט שנים. תודה לסגן נשיא המכון פרופסור ידידיה שטרן, דוקטור שוקי פרידמן שמנהל את המרכז ללאום דת ומדינה, וספציפית בנושא הכנס לקח על עצמו בשנים האחרונות לעזור ולקדם ולהגיע להסדרות בסוגיה של שירותי הדת. מצוות המכון חגית שרון אגמון וטל מיכאלי שעזרו להפיק ולארגן את האירוע הזה שבאמת יימשך במשך כל היום עם האנשים הכי רלוונטיים במדינת ישראל כדי לעסוק בנושאים הללו. תראו, אנחנו במכון עסקנו היסטורית, כשאומרים דת מדינה אז אנשים חושבים גיור, נישואין, שבת בתור סוגיות הליבה של שמניעות את התחום הזה. ההתמקדות שלנו בשנים האחרונות לצד כמובן המומחיות שישנה בסוגיות הליבה בתחום של שירותי הדת, היא נובעת גם כי אנחנו חושבים שיש פוטנציאל להוביל לשינויים, לשיפורים, לקידום החלטות. אנחנו לא נמצאים באותה סיטואציה של חוסר יכולת להתקדם, אבל מעבר לכך, שיש אלה נושאים שיש להם השלכות נרחבות גם כלפי פנים, ואנחנו עכשיו מבינים יותר ויותר גם ביחסים בין ישראל ויהדות התפוצות. אז זה לא רק עיסוק בסוגיות שהן בואכה צרכניות, במובן של צריכה, אלא דברים שיש להם השפעה אדירה. היום במצב החוקי, כל אזרח ישראלי, בין אם הוא מעוניין או לא מעוניין, נדרש לשירותי דת במהלך מעגל החיים שלו ובחיי היומיום, נישואין ודאי, זה גם מעבר לזה שזה סוגיית ליבה, זה גם שירות שכל אזרח נדרש לו. קבורה, אני חייב להגיד שבאופן אישי זה התחדד אצלי כשקברתי את שני הוריי במהלך השנים האחרונות, ודרך זה למדתי יותר על שירותי הקבורה במדינת ישראל, ובאמת יש כאן אתגר אדיר והשפעה אדירה, ועל אנשים דווקא ברגעים הקשים ביותר שלהם לעתים גם צורך להוציא כספים אדירים שאין. כמובן מערך הכשרות שמשפיע על אלפי עסקים, בין אם הם רצו או לא רצו, שפועלים בתחום המזון. לכן אני חושב שזה לא שנוי במחלוקת לומר שיש הסכמה גורפת שדרושה רפורמה, דרושים שינויים ושיפורים בתחום שירותי הדת, ובכך אנחנו עוסקים, וזה במובן נרחב גם הנושא של היום הזה. הממצאים מראים שהממסד של שירותי הדת באופן רחב מעורר אנטגוניזם בדעת הקהל. מדד הדמוקרטיה שפרסמנו רק במהלך החודש האחרון, על פי מדד הדמוקרטיה 66% מהיהודים, שני שליש, מייחסים למוסד הרבנות שחיתות. אגב,
מקום טוב, לצד גם יחסים למוסדות אחרים, כמו הממשלה, אבל... בוקר טוב. אבל 66% מהישראלים מייחסים למוסד הרבנות שחיתות, אמון הציבור, זה לא לכבודך הנתון הזה, לא בגלל שבאת, רק 20% נותנים אמון ברבנות, זה מאוד נמוך, דרך אגב כמו המפלגות הפוליטיות, רק לשם השוואה, בצהל 90% נותנים אמון. זאת אומרת, מדובר במצד אחד מונופול שמספק את שירותי הדת, יש לו קהל שבוי, שזה כל הציבור הישראלי שנזקק לו, ולצד זאת אמון מאוד מאוד נמוך. לכן יש הסכמה רחבה שדרושה הרפורמה, והיא חייבת להתייחס לשני מימדים. ראשית, וזה לא רק נושא, עוד פעם, טכני, אלא יש כאן מימד אזרחי-דמוקרטי, בעיקר שנוגע לערך השוויון. כל עוד המדינה נטלה על עצמה את החובה לספק שירותי דת ולתקצב אותם, שאלה שאפשר אולי להעלות בהקשר אחר, אם זה נכון או לא נכון, בינתיים זה מה שמדינת ישראל עושה, ואני לא חושב שזה על הפרק לשנות את זה. יש חובה לתקצב את שירותי הדת באופן שוויוני. לכל קהילה דתית מגיע שיהיה לה בית כנסת להתפלל בו, שתהיה לה זכות לערוך את הטקסים לפי תפיסתה, שיהיה לה ייצוג בגופים שמקבלים את ההחלטות. סקר שפורסם בספר שיצא לאחרונה על ידי שמואל רוזנר וקמיל פוקס, ספר מרתק שנחשפתי לו ממש לאחרונה, מגלה ש55% מהישראלים, כולל כל הקבוצות, חילונים, דתיים, לא רואים עצמם שייכים לאף זרם, 37% משייכים את עצמם, כששואלים אותם לאיזה זרם אתה משתייך, לזרם אורתודוקסי. אני מאוד הופתעתי מהמספר 13% מסקר שנערך בקרב 3,000 ישראלים, אומרים שהם משייכים את עצמם לזרמים הרפורמיים והקונסרבטיביים. אין רוב מוחלט לאף זרם, וברור שכל עוד המדינה מתקצבת, מממנת ומחייבת את המונופול של שירותי הדת, מחייבת אותו לספק חלק מהשירותים, אז ברור שאנחנו צריכים לתקצב ולספק את השירותים הללו באופן שוויוני. זה ההיבט האזרחי-דמוקרטי, ויש כמובן את ההיבט השירותי-כלכלי-מנהלי, כמובן שהשירותים האלה צריכים להיות מסופקים באופן יעיל, אחיד, שאיננו נגוע בשחיתות, וכאן באמת שורת המחקרים שאנחנו ביצענו, חלקם על ידי חוקרי המכון, חלקם חוקרים שאירחנו במכון לצורך כך, מראים שלפחות בהיבטים מסוימים, התחום של שירותי הדת הוא סוג של, אם להשתמש בפרפרזה, מערך פרוע, תקנים מפוברקים, בזבוז, חוסר יעילות, חוסר שקיפות, חוסר אחידות, יש צורך לשנות ולהשתנות. אני אומר, עוד לפני שאנחנו בכלל עוסקים בשאלות, או בלי קשר לשאלות הזהותיות, יש כאן כסף ציבורי ומונופול על פי חוק, ולכן יש כאן מקום רב לשינויים ושיפורים, ואנחנו עוסקים בזה, ויש כאן, אני גם חייב להגיד, הרבה פתיחות במערכת כדי לדון ולשקול לא מעט מהשינויים הנדרשים. והנקודה האחרונה שחשוב להעלות בהקשר של הצורך בשירותי הדת, זה באמת היחסים בין ישראל והתפוצות. אני הייתי לפני 10 ימים, שבועיים, במפגש בקליפורניה בין נציגים ישראלים, ובאמת נציגים ממנהיגות של יהדות ארצות הברית. ואני חושב שאני לא אגלה איזה סוד גדול לאנשים שנמצאים פה, ודאי אנחנו נמצאים במשבר עמוק עם יהדות התפוצות, ועד כדי שאפשר, אני מניח שגם בוז'י הרצוג שהגיע היום יתייחס לכך, עד כדי שאפשר לקרוא לזה או לכנות את זה אסון בהתהוות. שני המרכזים הגדולים והמשמעותיים של העולם היהודי בישראל ובצפון אמריקה נמצאים בווקטורים שמתרחקים זה מזה. במהלך המאה ה-20 ראינו שני הישגים מופלאים, גם של היצירה של מדינת ישראל, מדינת העם היהודי, וגם ההישגים של הקהילה היהודית בצפון אמריקה, וההישגים ההדדיים נבעו גם מהקשר ההדדי, והקשר הזה הולך ונפרם. חוק הלאום, אחד המימדים החיוביים שבו, דווקא מדבר על הצורך לחזק והאחריות של מדינת ישראל למדינת העם היהודי, לקשר עם התפוצות, אבל אז עלייה וקוץ באותו חוק לאום, שגם
מעלה לרמה של חוק יסוד את המחויבות של ישראל ליהדות התפוצות, גם מדבר על שהמחויבות הזאת תתממש רק בתפוצות ולא במדינת ישראל. זה כואב, זה פוצע את הלב, זה מיותר, זה גם מבחינת האינטרס הלאומי, פוגע באינטרס הלאומי, ולכן יש כאן אתגר אדיר שאם אנחנו רוצים את אותו קרע שהולך ומתהווה עם יהדות התפוצות, אם אנחנו רוצים לשנות כיוון, ברור שהמרכיב של שירותי הדת, ולכל הפחות תקצוב שירותי הדת, ככה שמדינת ישראל, כל מי שמרגיש את עצמו יהודי והוא חלק מקהילה, יקבל את מה שמקבל כל יהודי אחר, ודאי שזה נקודת התחלה, עוד לפני שאנחנו פותרים את השאלות הזהותיות, כדי לאפשר שינוי כיוון ביחס לקרע הזה. אלה, אני חושב שהמסגור מבחינתי של החשיבות האדירה הלאומית של הנושאים שאנחנו עוסקים בהם, אז זה לא רק שאלות טכניות, אלא זה שאלות שנוגעות לעתיד של העם היהודי. ועוד פעם, תודה רבה וברוכים הבאים לסגן השר, ותודה שהגעת להשתתף בדיון. תודה רבה, יוחנן. אני אקשר את הדיבור לפרופסור ידידיה שטרן, סגן נשיא למחקר במכון הישראלי לדמוקרטיה. אני הגעתי לכאן לפני המכון לפני 20 שנה כדי לעסוק בענייני דת ומדינה, וברוך השם אפשר להישאר פה עוד 60 שנה עושה רושם ולעסוק בענייני דת ומדינה. על פניו לכאורה בהסתכלות תמימה לא ריאלית שלא מכירה את המציאות, השניים צריכים להתחבק, הדת והמדינה. זה אבא, זה אמא, לאנשים כמוני שני הדברים הללו הם מהזהות הפנימית שלי. ובכל זאת, אולי השבוע תיפול הקואליציה בגלל דת ומדינה, סביב נושאי חוק הגיוס, והמשפט הזה, אולי השבוע תיפול הקואליציה, זה משפט שאפשר לחזור עליו כמעט מדי שבועיים שלושה, סביב נושאי דת ומדינה. זאת אומרת, ברור שיש פער אדיר בין הציפייה הכמעט טבעית, שמקורות הסמכות והזהות של הדת ושל המדינה ישתפו פעולה, אבל המציאות היא שהם עסוקים בהורדת ידיים מתמשכת, כמובן לא רק בארץ אלא בעולם כולו. לכן לכאורה, במקום לעסוק היום בענייני דת ומדינה, היינו צריכים לעסוק, ואנחנו לא נעסוק, בענייני הפרדת דת ומדינה. לכאורה הפתרון צריך להיות הפרדה וזהו. ושירותי הדת לא צריכים לתת על ידי המדינה, והוא בא, לא יודע אם לציון, אבל הוא בא לאמריקה ולצרפת גואל. אנחנו לא עוסקים בכך מהסיבה לא רק הפרקטית, אלא גם הסיבה, אני מביע בו עמדה, המהותית, שאי אפשר להפריד דת ומדינה כשהדת היא הדת היהודית והמדינה היא מדינה יהודית. יהדות היא עסקת חבילה שלפחות בציר הדיאכרוני של השנים, הדת זה גורם מרכזי, מעמיד מרכזי בהבנה של מה יהדות, גם אם אינך דתי, זה ודאי חלק מההיסטוריה, ולכן אם אנחנו נשתדל או נרצה או נפעל להפרדה, המשמעות היא רידוד מאוד גדול של התוכן האפשרי לדבר היקר הזה שנקרא מדינה יהודית. ולכן אנחנו צריכים כן לטפל באתגר, וזה מה שאנחנו הולכים לדון בו היום. אוקיי, אם אין הפרדה, מה תפקיד המדינה? עכשיו, היום אנחנו עוסקים לכאורה בשפיר ובשליה. לכאורה בדברים, בשירותים, בדברים שהם טכניים, בדברים שפקידים עוסקים בהם, לא בדברים הזהותיים. אבל זה כמובן רק הסתכלות חיצונית, משום שהדת היהודית בסופו של דבר היא כולה דת של עשייה, של שפיר ושליה, זה המהות שלה. והמדינה היא בסופו של דבר לא מסגרת באלמה, אלא מסגרת למתן שירותים לאזרחים וליכולת הכלה של דעות שונות. ולכן מה שנראה לכאורה כפן טכני, שירותי, עוסק בעצם בדברים הגדולים. אנחנו נעסוק היום בזכויות אדם. אנחנו נעסוק היום בתפיסה הרווחת בקרב אזרחים ישראלים, מהי היהדות, כי זה מה שהם רואים מול עיניהם. הם רואים מול עיניהם לא את הקברן, חס וחלילה, הם רואים מול עיניהם את המדריכת קלות בתחילת החיים המשותפים, הם רואים מול עיניהם את השאלה מי הוא יהודי שמוכרעת בסופו של דבר על ידי שירותים שהמדינה נותנת בישראל. כל הדברים הללו, האיכות שלהם, הזמינות שלהם, הריח, הטוב או הרע שהם מדיפים, גם על ידי הפקידה בבית החולים שמחתימה על טופס הטיולים לשחרר גופה. נכון, למשל. נכון. זאת אומרת, זה מערכת all encompassing, היא סובבת כל. זאת מערכת אזרחית, לא דתי בכלל. אבל היא מושפעת הרגולציה עליה. אין ספק שמדובר במערך שלם שסובב את מעגל החיים שלנו היהודים, אזרחי ישראל,
סביב שירותי הדת, וזה בעצם הדבר הקריטי ביותר לחוויה הדתית הריאלית ביומיומית של אזרחי ישראל, ולכן אנחנו עוסקים בזה, משום שזה מאוד מעשי, ואני מאמין, אנחנו מאמינים שגם ניתן לשינוי במובן חיובי, ולכך אנחנו מתכנסים כאן. אני רוצה לסיים ולומר שבסופו של דבר יחסי הציבור של היהדות חשובים מאוד לדור הבא של יהודים. ויחסי הציבור של היהדות נגזרים מהמפגש היומיומי עם היהדות. והמפגש היומיומי הוא העיסוק שלנו כאן היום. ולכן זה עניין קריטי לשפר, לשבח, לייעל. אני רוצה להגיד לכם בכנות, עם כניסת הרבנות, הרבנים הראשיים לתפקידם הנוכחיים, ביקשנו פגישה עם הרב דוד לאו, הרב הראשי, ואמרנו לו, אם המצב יימשך, לצערנו יש חשש שהמפעל שהתחיל עם הרב קוק, חס וחלילה, יסתיים אצלך, כבוד הרב דוד לאו. משום הקריסה של האמון שיוחנן הביא את המספרים המאוד מצערים לגביה. הדבר הזה הוא לא נבואת זעם באלמה, ומי שחושב שרק על גבי כידונים פוליטיים אפשר להחזיק מוסד כל כך חשוב כמו רבנות, לא מבין רבנות מהי ואת החשיבות של המוסד הזה. זה חייב להיות המקום שיהודים ירגישו שהוא נותן להם משמעות, שהוא מחבק אותם, שהוא חשוב להם. זה לא המצב כיום. אנחנו רוצים לתקן את העניין הזה, ולכך התכנסנו. אני רוצה להודות לכל הצוות שעסק בזה, ובראשו שוקי פרידמן, דוקטור שוקי פרידמן, שמוביל את המהלך הזה, ויוחנן, שבעצם אני חושב, הפנה את העגלה של העיסוק בדת המדינה לתחום שירותי הדת בזמנו. תודה לשניכם, שיהיה לנו יום מעניין. תודה. תודה רבה. ברשותך, שר לבלוף 3 דקות. מיניסטריאליות. אנחנו עוסקים, כמו שהוזכר פה, בשירותי הדת מזה 3 שנים. הוצאנו כבר 2 מחקרים, אחד עוסק בשיעור הכשרות, השני בשירותי הדת באמצעות המועצות הדתיות. מחקר נוסף שנמצא בעבודה אמור לעסוק במובן המנהלי של בתי הדין, ומחקר נוסף יעסוק בשירותי הקבורה, ואנחנו בעצם מתכוונים לחסות את כל התחום הזה ולהציע הצעות קונקרטיות לשיפור בכל התחומים שבהם עוסקים שירותי הדת, כי כמו שנאמר פה, הסוגיה הזאת היא לא סוגיה שירותית וכלכלית בלבד, אלא היא סוגיה מהותית. אני רוצה, אבל, גם כתוצאה מעיסוק בדת ומדינה במובן הרחב שלה, וגם במובן הצער של שירותי הדת, להציע תזה ממש בקצרה, שלא מדברת על הפרדה בין דת ומדינה באופן מוחלט, אבל מדברת על ניסיון לנתק קצת בין הפוליטיקה לבין הדת היהודית, כי הסקרים שיוחנן וידידיה ציינו וסקרים אחרים מראים שהחיבור הזה של יהדות והלכה ורוח עם החומר, עם שפיר ושיליה במובן המדינתי הממסדי, עושה לא טוב, שלא לומר אפילו רע, גם ליהדות ולתדמית שלה ולאופן שבו אנשים תופסים אותה, גם דתיים וגם לא דתיים, וגם למדינה שנמצאת באיזשהו סבך של נורמות שבין הדתי לבין החוקי, חילוני. והצעה שאנחנו מזכירים אותה גם במחקרים האלה וגם במקומות אחרים, אומרת את הדבר הבא. בין שירותי הדת, בעולם שירותי הדת, יש שתי סוגיות. סוג אחד של סוגיות הוא דברים שבסופו של דבר משפיעים על עם ישראל כולו. הדוגמה המובהקת לזה היא גיור, גם נישואים וגירושים במובן מסוים, משפיעים על העם כולו. שאלה איך יגיירו במדינת ישראל, היא גם מפתח לשער הכניסה למדינת ישראל, והיא תשפיע על דמותו של העם היהודי, ולכן אופן הגיור הוא משמעותי לא רק למתגייר, זה שעומד בפני הדין, אלא לכל העם, גם זה שבישראל וגם זה שבתפוצות. גם הנישואים והגירושים, במובן מסוים, יש להם השפעה שהיא מעבר לאדם שעומד להינשא, עומד להתגרש. אבל לעומת זאת, לשירותי הדת האחרים, בעיקרו של דבר, הם נושאים שהם בן אדם למקום. כלומר, שאלה איזו כשרות אני צורך, ועד כמה אני מקפיד על הלכות הכשרות, או איזה סטנדרט כשרות אני בוחר לצרוך, או איך אישה תובלת במקווה, היא שאלה שבינה לבין אלוהיה. כלומר, למדינה אין עניין מעבר לשירות
לוודא שזה נעשה כך או אחרת, והשאלה אם אני אוכל כשר או לא אוכל כשר לא תשפיע על הכלל, לא תשפיע על המדינה, לא תשפיע על היחסים בין ישראל לבין מדינת ישראל בין התפוצות. כלומר, אין איזו השפעה שחורגת מעבר למה שאני בוחר, או מה שכל אחד בוחר לעשות כעניין דתי, כעניין של אמונה. והמעורבות של המדינה בנושאים האלה, שהם עיקרו של דבר שירותי הדת, כלומר בשאלת סטנדרט הכשרות, או דרך התפילה, בנושאים כגון זה, היא לא רק שהיא לא מועילה, אלא בעצם מזיקה, כי בסופו של דבר, מתישהו נוצרת התנגשות בין הפרט, לא משנה מי הוא, בין אם יותר מקפיד או פחות מקפיד, לבין הסטנדרט שרב אחר קבע, רב שהוא לא בחר בו והוא לא החליט ללכת לפי פסיקותיו, כלומר ההתנגשות היא כמעט מובנית, ולכן הרעיון שאנחנו מקדמים גם במחקרים האלה, זה לא להפסיק לתת שירותי דת. המדינה לוקחת למעצמה לתת שירותי דת כשירות לאזרחים, הרבה מהאזרחים במדינת ישראל, גם הסקר שעשינו עכשיו מראה את זה, צורכים את שירותי הדת האלה, גם את הכשרות, גם שירותי הדת האחרים, המדינה נותן שירותי דת, זה בסדר. אבל המדינה צריכה לתת לאדם לבחור את הסטנדרט שלפיו הוא יצרוך את שירותי הדת שלו ככל האפשר, ולהיות זאת שרק מפקחת שהדברים נעשים באופן ישר. זאת אומרת, לא האם חומרה הלכתית מסוימת נאכפת או לא, אלא היה וארגון מסוים בדץ כזה או אחר, או הרבנות אומרת שהיא אוכפת סטנדרט קשות מסוים, הסטנדרט הזה אכן נאכף, כלומר המדינה צריכה להיות רק הרגולטור והמפקח, ולא זה שקובע את הסטנדרט ההלכתי. המשמעות של הדברים היא, ראשית, אפשרות בחירה גדולה יותר לאדם, שנית, הוצאת הדעת מהדברים שבין, המדינה, סליחה, מהנושאים שהם בין אדם למקום ולא משפיעים על כלל ישראל, ושלישית, יוחן ציין את זה, הפחתת המתח שקיים היום סביב שירותי הדת בין מדינת ישראל ובין יהדות התפוצות, שבגלל ההיעדר הזה של בחירה בעצם מרגישה שמדינת ישראל פוגעת באמונותיה, ודבר הזה יוצר נתק או מתחיל ויוצר נתק או תהום שהולכת ונפרת בין היהודים שיושבים כאן כמדינה לבין היהודים בתפוצות, איום משמעותי מאוד על לא פחות מעתיד עם ישראל בעיניי. ואני חושב שהצעד הזה, שהוא לא צעד גדול במובן הדתי, אנחנו לא מוותרים על הדת בתוך המדינה, על היהדות של המדינה מצד אחד, מצד שני כן נותנים אפשרות לאדם לעמוד מול אלוקיו ולבחור באופן אישי את מה הוא מאמין בו ואיך הוא רוצה להקפיד או לא להקפיד על ענייני קשרות ודברים אחרים, יכול לעשות צעד אחד לקראת הרגעת המתח גם בזירה הפנימית וגם בזירה החיצונית ביחסי דת ומדינה. אני מבין שפוליטית זה לא דבר שקל להעביר אותו, אבל אני חושב שזה דבר שכן שווה להילחם עליו. אז תודה רבה הרב אליהו בן דהן, סגן שר הביטחון, שהצטרפת אלינו. הרב בן דהן שהיה גם סגן שר לשירותי דת והלכה למעשה השר לשירותי דת, כי בסופו של דבר הוא מי שניהל את המשרד בממשלה הקודמת. הוא איש שירותי דת בכל רמ"ח ושס"ה, מנהל בתי הדין לשעבר, ואדם שמכיר את הנושא לפני ולפנים. היו לנו שיחות מקצועיות סביב הנושא הזה ונושאים אחרים, ואין ספק שלך הרב יש פרספקטיבה גם של שנים וגם של עומק על הנושא של שירותי הדת. בבקשה. סגן השר, מצאי נבין שכולנו משפחה, נבראנו בצלם אלוקים, מתי נבין שכולנו משפחה? אסור לנו לחמש רבי מרצחים בדרום סודן, במיינמר, בקמרון, אלפי נשים וילדים נרצחים עם נשק שלנו. קדושת החיים! אתם, מכון הדמוקרטיה, מנעתם דיון ציבורי! דאגתם שהתקשורת ישתיק את זה! אתם לא דמוקרטים ואתם לא דתיים! אנחנו לא יכולים לחמש רוצחים שמחמשים רבי מרצחים, מאות אלפים נרצחו עם נשק שלנו. אתם מנעתם דיון בציבור, גרמתם לחוסר דמוקרטיה, אתם לא יכולים לעשות את זה, אין לך זכות, לא נבחרת כדי לחמש רוצחים, לא נבחרת. בקמרון היום בחורים יוצאים מצהל, הולכים לאמן כוחות שרוצחים נשים וילדים. רוצחים נשים וילדים, ולא אכפת לכם. עוד דקה, אבל ותן לנו לחזור לנושא. אני רוצה להסביר, שהמסר עבר. מעלתם, מעלתם בתפקיד הציבורי שלכם. גם מכון הדמוקרטיה מעל בתפקיד הציבורי שלו. גם מעלתם, אתם השתקתם את זה 30 שנה.
חימשנו את רואנדה, 800,000 נרצחו, גם עם נשק שלנו. היום קמרון, ברונדי, אז ערד ג'נוסייד. שיהיה ג'נוסייד שם, זה יהיה מהנשק שלנו. תודה רבה, תודה רבה. אתם לא מתביישים, אין לך בושה רב. אתה לא רב, אתה רב יותר גרוע מכל רב, אתה לא רב. אתה לא, אנחנו בני אדם. אנחנו בני אדם. נבראנו בצלם אלוקים. תודה אדוני. יש קטע שהוא רוצה שהוא ייפול, הוא רוצה ליפול. אנשי המכון הישראלי לדמוקרטיה על הנושא, על העיסוק בנושא, הוא באמת נושא חשוב ויש הרבה מה לומר בו. אני בהמשך למה שדוקטור שוקי, אופיר שוקי אמר, אני חושב שהחלוקה שלו יש בה בהחלט היגיון. אני חושב שאני במהלך הדברים שאני אנסה קצת אולי טיפה לשכלל את מה שאתה אומר, אבל אני חושב שהכיוון יש בו היגיון שאפשר להתקדם איתו. אני רוצה ברשותכם קודם כל קצת לזכור את שירותי הדת של מדינת ישראל. מה מדינת ישראל נותנת? כשמדברים על שירותי דת. מדינת ישראל למשל עוסקת בבניית מקוואות, בעלות מלאה. מדינת ישראל, אין אדם פרטי ואין ציבור שבונה מקווה, את המקוואות בישראל, רק המדינה בונה ובאופן מלא. מדינת ישראל בונה בתי כנסת. בניית בתי כנסת היא נבנית בצורה של כמה אפשרויות. אפשרות אחת, נושא של תקן ברודט, כל שכונה שנבנית. אני גר בשכונת חומת שמואל בירושלים. על פי התקן נבנו שני בתי כנסת בלבד בשכונה שלנו, למרות ש 30,000 תושבים ויש היום קרוב ל-35 בתי כנסת. בגנים וכולי, אבל זה התקן, אבל חוף המדינה בנתה. דרך שנייה, שלישית שהמדינה בונה, זה הנושא של הסכמי גג. היום יש מקובל מאוד לעשות הסכמי גג בין העיריות לבין משרד השיכון, ובמסגרת הסכמי הגג גם נכנסים, כמו שנכנסים מבני ציבור אחרים, גנים, מעונות, נכנסים גם מבני דת, בתי כנסת ומקוואות. והדרך השלישית והאחרונה, מקומות שבהם יש יישובים ויש בתי כנסת ועדיין רוצים לבנות, יש הציבור גדל וצריך עוד תוספת, אז משרד הדתות, משרד לשירותי דת יותר נכון, הוא כבר לא משרד לדתות, הדתות עברו למשרד הפנים כידוע, נותן סיוע לעמותות בבניית בתי כנסת. נישואים וגירושים, אז כבר הוזכר כאן שגם שוקי הזכיר שבאמת נישואים וגירושים זה ליבת העניין, מבחינה זאת שזה יכול להוות השלכה גם לדורות הבאים, גם לחוץ לארץ. אבל אני רוצה לומר לכם כמה דברים, נקודות שאולי אנחנו לא מספיק מודעים להם. אנחנו, מדינת ישראל, נדמה לי המדינה היחידה בעולם, שכאשר האב
איננו משלם מזונות לילדיו, המדינה לוקחת אחריות, והמדינה משלמת את המזונות במקום האבא. אין הרבה מדינות בעולם שעושות את זה. מדינת ישראל היא המדינה היחידה, זה בוודאות, המדינה היחידה שהיא עוסקת באיתור בעלים שנעלמים. שזה חלק אפשר להגיד, טוב, בוא תבטלו את הניסיונים, אפשר להגיד הרבה דברים, אבל כל עוד זה לא קיים. המדינה לוקחת אחריות ומסייעת כדי לפתור בעיות פרטיות של בני זוג ובעלים שנעלמים בארץ ובעולם. המדינה לוקחת על זה אחריות ודואגת לכך להביא את המציאות שבו בני הזוג התגרשו. כשרות, הוזכר כאן, אני אדבר על זה אולי קצת בהמשך אם יהיה לי יותר זמן. כשרות ניתנת כרגע היום על ידי הרבנים המקומיים במקומות שונים, וגם יש כשרות שניתנת על ידי הרבנות הראשית באופן ישיר. כל נושא של יבוא מזון ניתן על ידי הרבנות הראשית, כל נושא של יבוא בשר גם הוא ניתן ישירות על ידי הרבנות הראשית. גם במקומות שבהם אין רבנות בכלל, גם בהם הרבנות הראשית היא נותנת באופן ישיר. בתי עלמין זה חלק משירותי הדת. אגב, אנחנו אוהבים לדבר על כך שהמדינה תהיה רגולטור. הנה, בבתי עלמין המדינה היא רגולטור. אתם יודעים כמה חברות קדיש יש בישראל? מי שיכול לנחש? 600. תני, הוא יודע כמובן. קהל של מקצוענים. כן, תני הוא מקצוען, זה אני מסכים. יש עוד כמה. יש כמה. סליחה, אם פגעתי במישהו. אז יש פה, יש 600 חברות קדישא שהמדינה היא רגולטור. עכשיו אני אומר לכם את האמת, האם המדינה באמת היא רגולטור? האם המדינה מפקחת על שירותי חברות קדישא? אני אומר לכם, כמעט ולא. כמעט ולא. אני עוד מעט, בהמשך אני אגיד מה אני חושב שכן צריך לעשות בעניין הזה. אגב, אחד מכשלי השוק הגדולים בנושא בתי עלמין, שהמדינה כמדינה איננה מקצה קרקעות מספיקות לקבורה. אין. המדינה אומרת, תסתדרו. אז בונים בקומות ובונים אחד על השני ועוד דברים נוספים, אבל גם זה ייגמר. ומקומות שבהם יש אפשרות להקצות, לא בלב יישוב, מרוחק יותר, במקומות שבהם ממילא מעולם לא תהיה בנייה. גם בזה אנחנו עדיין רחוקים, ויש בו בעניין הזה בהחלט כשל שהוא גדול. המדינה מהווה רגולטור גם על נושא של ברית מילה, על המועלים, המדינה מפקחת על המועלים. והנושא של, כמובן הוזכר כאן, גיור, אין בישראל גיור פרטי, בוודאי לא לשם נישואים וגירושים, ולא לשם, יש, לאחרונה לא ניכנס, היה פסיקה של בית המשפט העליון, אבל עדיין בליבה המרכזית, הגיור הוא גיור ממלכתי, למרות שאין חוק גיור שמגדיר את הגיור עצמו. המדינה מממנת רבנים, רבני ערים, שכונות, מושבים, רבנים אזוריים, וכל זה נעשה, או רוב הדברים המרכזיים נעשים על ידי הזרוע המנהלתית שנקראת מועצות דתיות. אני רוצה לומר כמה מילים על העניין, על העניין הזה של איך אנחנו רוצים שירותי דת ואיך, מה הדרך הנכונה והראויה. אז הוזכר כאן קודם על ידי שוקי, שאני קודם כל באמת שמח על האמירה הזאת, כי היא לא אמירה פשוטה, לבוא ולומר שגם אנחנו מבינים שיש דברים שהמדינה תמשיך לקחת אחריות עליהם, אותם לא נפריט. אז דיבר על נישואים וגירושים, על גיור. אגב, אני, תרשו לי לומר מילה, אנחנו חושבים שהפרטה זה חזות הכל. אני מניח שאני אתן לכם, אתם מקבל הרבה מאוד דוגמאות, שיש הפרטות שלא הצליחו. בסופו של דבר, המדד הוא לא אם זה הפרטה או המדינה נותן שירות. המדד צריך להיות האם השירות הוא יעיל, האם השירות הוא טוב. ויש הרבה דברים שהמדינה נותנת שירות יעיל וטוב, למרות שזה מדינה. ושירותים שמופרטים, שניתנים על ידי גופים פרטיים, והם לא שירותים טובים. אז לכן המדד צריך להיות מהו השירות היעיל, מהו השירות הנכון, מהו השירות הטוב למי שמקבל את השירות. וזה צריך להיות הדבר המרכזי.
רציתי להגיד מילה בנושא הפרדה דת ומדינה, אז אני כן, כי בסופו של דבר זו תפיסה שאוהבים לומר אותה ומדברים עליה, בעיקר כמובן זה מובל על ידי אנשים שחיו בארצות המערב, בצפון אמריקה. בואו, אני רוצה שנדע דבר אחד ברור, הבדל יסודי. באמריקה ובקנדה ובאירופה, היהודים הם מיעוט, וכיוון שהיהודים הם מיעוט, הם אלה שהראשונים שירצו להפריד את הדת מהמדינה. כי אם חס ושלום הדת לא תופרד מהמדינה, מי שיפגע ראשון זה המיעוט. אנחנו פה לא המיעוט, אנחנו פה הרוב. המדינה הזאת היא מדינה יהודית. כיוון שאנחנו הרוב, אז אנחנו, אסור לנו להפריד, ואי אפשר להשוות בין מה שקורה במדינות אחרות שבהן אנחנו מיעוט, ולכן נראה לנו שההפרטה והפרדת דת המדינה היא חזות הכל, היא הדבר הפתרון הכי טוב. לא, זה לא נכון. וזה לא נכון ברמה האידיאולוגית, כי אנחנו מדינת היהודים, ואין מדינה אחרת בעולם. זאת מדינת היהודים היחידה בעולם. והמדינה הזאת, כמו שהיא נותנת שירותים אחרים, היא תיתן גם שירותי דת לאזרחיה, באותה מידה שנותנת שירותים אחרים, וכפי שאמרתי קודם. אני חושב שבאמת המודל הנכון והראוי הוא באמת מודל שבו המדינה לוקחת אחריות על שירותי הדת, כפי שאמרתי קודם, בגלל המבט האידיאולוגי, בגלל זה ששירותי הדת הם חלק מהצרכים שרוב הציבור בישראל מעוניין בו, ובגלל שחלק ניכר מהדברים, אם הם יופרטו, הם לא יהיו, אף אחד לא יבנה מקוואות, ואף אחד לא יבנה בתי כנסת, ועוד הרבה דברים נוספים, בתי אלמין, כמובן שזה המשאב הכי חשוב, משאב הקרקע של מדינת ישראל, אמרתי, גם ככה בקושי המדינה מקצה, בוודאי שהיא לא תקצה קרקעות, ואם אנשים יקנו קרקעות, גופים פרטיים, העלות הקבורה תהיה גדולה מאוד. לכן אני חושב שבאמת המדינה צריכה לקחת אחריות. אני כן חושב שאנחנו, החובה שמוטלת עלינו היא לקחת את שירותי הדת ולייעל אותם ולשפר אותם ולהפוך אותם לטובים ביותר שיכולים להיות. אני ברשותכם רוצה את הדוגמה אחת כרגע, אמרנו שנזכיר זמן לשאול, תגיד לי מתי לעצור, אבל אני רוצה לתת לכם דוגמה אחת של שירותי דת ששינו לחלוטין את השירות שהם נותנים, וזה נושא מחלקות הנישואין ברבנויות המקומיות. ב-2013 אני החלטתי שאנחנו נפתח את אזורי הרישום לנישואין. עד אז לכל רבנות בארץ היה קהל שבוי. אני גר בירושלים, אני לא יכול להירשם לנישואין בבאר שבע. גם לא במעלה אדומים, גם לא במבשרת ירושלים. רק בירושלים. אז כשיש קהל שבוי, אין לי שום מחויבות להשתפר, אין לי שום מחויבות להתייעל. אנחנו, החלטנו שאנחנו פותחים את אזורי הרישום, ומ-2013 כל אחד יכול להירשם נישואין בכל מקום. והרב דגן שהיה אז סמנכ"ל משרד הדתות יודע, זה היה תהליך לא פשוט. אני יכול לומר לכם שהייתה לזה התנגדות, אני פעמיים כסגן שר הדתות באתי למועצת הרבנות הראשית לשכנע אותם, ולומר לכם שזה בקלות לא, להגיד לכם שהם השתכנעו, הם לא השתכנעו כל כך. אבל מה לעשות, גם אני קצת עקשן, ואמרתי להם שבעניין הזה אני לא מוכן לוותר. אני כן עשיתי צעדים לשמור ולמנוע תקלות, הפכנו את הרבנויות לרשת מחשובית אחת. אין היום מצב שבו אדם הולך לבאר שבע, נניח, ומתברר שהוא לא יכול להתחתן עם מי שהוא רוצה, מכל סיבה שהוא לא חושב כרגע, ואז הוא ילך לתל אביב ויעבוד עליהם, יגיד, שם בבאר שבע כבר תפסו אותי, אני אלך עכשיו לתל אביב ואני אעבוד עליהם, וירשמו אותי לנישואין. זה לא יכול להיות. אנחנו חיברנו את כל מערכת רישום הנישואין למאגרי מידע שונים. אז כך שמצד אחד אין תקלה הלכתית, אבל מצד שני, שירותי הדת הללו, בסקר מינואר 2018, שפורסם בוויינט, תמצאו את זה, 92% מהציבור הביעו שביעות רצון
מהשירות שניתן במחלקות הנישואין במועצות הדתיות, מקום ראשון בכל שירותים שניתנים על ידי גופים ממשלתיים. מה הרעיון היה? ברגע שכל רבנות הבינה שאם היא לא תשתפר, אז הקהל כבר לא שווה, הוא ילך למקום אחר. אז נפתחו אפשרות להירשם לנישואין אחר הצהריים, כדי שאדם לא יפסיד יום עבודה. בימי שישי, שזה ממילא לא יום עבודה, אפשר להירשם לנישואין בימי שישי. חלק ניכר מהמועצות הדתיות פיתחו אפליקציות שנתנו לכל מי שנרשם לנישואין, או מתעתד להירשם, הוא קיבל אפליקציה, הוא קיבל את הטופס ממוחשב, טופס שצריך למלא, טופס גדול, מי שנרשם לנישואין יודע, הוא מילא את כולו, הוא שידר אותו לרב שאליו הוא צריך להיפגש. כשהוא הגיע אחרי כמה ימים לרב, הרב כבר ראה, עבר על הטופס, הבין אם בכלל יש בעיה או אין בעיה, ואם יתברר שאין שום בעיה, הוא שחרר אותו מיד, אישר לו את הנישואין וגמרנו. ואם יש בעיה, הוא גם אמר לו איפה ומה ניתן לעשות כדי לתקן. לכן הציונים שקיבלו הם לא מפתיעים. אני חושב שבמודל הזה, לא אגיד מה עשיתי בבתי הדין הרבניים, אני חושב שזה, גם שם נעשתה מהפכה, הבנתי שאתם הולכים לחקור את הרמה המנהלתית. אני יכול להגיד לך שבתקופה שאני הייתי מנהל בתי הדין הרבניים, נציבות שירות המדינה אמרה בצורה חד משמעית שהמנהל, אני מדגיש, המנהל של בתי הדין הרבניים ברמה הרבה יותר גבוהה מהמנהל של בתי המשפט. המנהל, לא, דיינים זה... אז שעזבת. לא, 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 אני לא חושב, פה קצת קשה לקלקל עבודה של 20 שנה, אבל ברמה המנהלתית, בתי הדין הרבניים הגיעו להישגים אדירים. אגב, זה בהרבה גם דברים שנמדדו על ידי המכון למדע ומחקר של הכנסת. כך שאני אסכם, ואני עכשיו, אני יכול לדבר עוד הרבה, אני הבטחתי שניתן זמן לשאלות, אז אני אסכם ואומר שאני חושב שהמודל הנכון הוא בסופו של דבר מעצם היותנו מדינה יהודית, זה שהמדינה תיקח אחריות על שירותי הדת. בדברים מסוימים המדינה יכולה להיות רגולטור, אמרתי, ברית מילה, חברות קדישה, אבל היא צריכה לקבל כלים כדי להיות רגולטור. היום המדינה איננה עושה מספיק כדי באמת להיות רגולטור, נכון? הזכרתי קודם, אני אגיד מילה לגבי בתי העלמין. אחת הבעיות הגדולות, אולי אני אקדים, אני אומר, אני חושב שבסופו של דבר, הרגולציה או הפיקוח הטוב ביותר שיכול להיות, זה לידי מקבל השירות. זה בסופו של דבר, הרגולציה הטובה ביותר, ככה בקשרות, אם יהיה לי זמן אני אסביר את זה, אבל למשל בתי העלמין. אחת הבעיות הגדולות, בנושא בתי עלמין ובמערכת היחסים בין האזרח לבין חברות קדישה, אין היום שום חוק שמסדיר מהם הזכויות ומהם החובות של החברות קדישה, מהם הזכויות ומהם החובות של האדם. מה אני, עכשיו נפטר לי קרוב, מה מגיע לי? מה אני צריך לקבל בחינם? מה אם אני רוצה לשים, אם אני עושה משהו אחר, על כמה אני צריך לשלם? מה התוספת? מה מגיע לי בלי שום בקשה? ומה החובות שרבה קדישה מחויבת לי? והדבר הנוסף, מי נותן את הדין אם מישהו נהג שלא כראוי? אני בעניין הזה הכנתי חוק ממש גדול, לצערי הממשלה נפלה מוקדם מדי, והחוק לא קודם, אבל זה חוק מקיף מאוד, שבאמת מסדיר פעם אחת ולתמיד מערכת היחסים בין והזכויות והחובות בין האדם לבין חברות הקדישה, והחובות שמוטלות על מנהלי החברות, שאם העובד שלהם סרח, העובד שלהם ביקש כסף, העובד שלהם עשה משהו שאיננו כראוי, החובה מוטלת על המנהל. ואני מקווה שאולי בעזרת השם נחזור פעם למשרד, אז נשלים את החקיקה הזאת. עד כאן. ככה במהירות. תודה רבה. אנחנו ניתן זמן קצר למעט שאלות. נראה אחרי זה מתאר. רבלי, תודה רבה על הדברים שאמרת. נשמח לשאול אותך, מאחר ועמדת על הקשר החשוב בין דת המדינה בישראל ועל הטעות שיכולה להיות בהפרדת דת המדינה בגלל המורכבות שלנו, אבל
נשמח שתמנה את הפתרון שלך לאלה שלא יכולים לצרוך את שירותי הדת המונופוליסטים. כלומר, אתה מבין שרק המדינה יכולה לתת אותם, אבל מה קורה עם אלה שלא יכולים לקבל אותם, או שזה נוגד באופן מהותי את הערכים שלהם? אנחנו מדברים על מאות אלפי פסולי חיתון, אנחנו מדברים על מאות אלפים שהדרך שבה הם רוצים להתחתן, מבחינה יהודית, היא דרך שונה. כאשר יש רק דרך אחת, יש ציבור שלם שלא נהנה ולא מקבל את, את השירותי דת שהוא אמור לקבל כמי שמשלם מיסים. מה הפתרון שלך במקרים כאלה? אתה נגעת בנקודה אחת של נישואים וגירושים. תראה, מה? כמקרה, כדוגמה. אני לא, בסדר גם. קודם כל, כשאומרים את המילה פסולי חיתון, צריך להיזהר במונחים, ובוודאי לא במספרים. אני, בוא נגיד, אני אקח את הרמה הכי בעייתית, הכי קשה, זאת הרמה של אדם שאיננו יכול להינשא עם אף אחד על פי ההלכה היהודית. כן? זה הדבר הקשה ביותר. מי שלא יכול להתחתן עם אף אחד. כאלו, אני אומר לך, כשאני עזבתי את בתי הדין, היו פחות מ-50. אני מניח שזה לא, זה לא גדל יותר. זה המספרים. רגע, דקה, דקה. לא, אבל אני מניח שלדוגמה, אתה מתייחס לקהילת הלהט"ב, כמי שיכולה להתחתן באופן עקרוני. יכולים למצוא... לא. גבר הומו יכול למצוא בת זוג ולהתחתן. הלכת עכשיו למשהו אחר לגבר. לא, אבל זה דוגמה לאנשים שלא יכולים להתחתן במדינת ישראל. ומה הפתרון שמציע אחרי יש מונופול בשירותי הנישואים? בסדר, זה... אני אגיד, אם תרצה... אבל קודם כל אני רוצה שנדע את המספרים. עכשיו, שאר פסולי החיתון היהודיים, בדרך כלל הם לא, נגיד, כהן וגרושה. אני לא יכול להגיד שכהן, הוא לא יכול להתחתן עם... הוא לא יכול להתחתן. יש לו פתרונות. זה שהוא בחר להתחתן עם גרושה, ואני, ליבי איתו, אבל אני לא יכול להגיד עליו שהוא, אין לי פתרון, שהוא, לא, זה לא אותו דבר. המטרה היא להתחתן איתה, לא להתחתן. דברים ידועים, העמדות ידועות, אני חושב ש... לא, בכל זאת נשמח להבין מה הפתרון. כן, נו, מה? מה עם זרמים אחרים ומה עם... אני, תראה, בוא, אז עכשיו, אם אתה כבר, אני רוצה להגיד משפט אולי, ובזה אני, כי זה לא נושא לרגע על דקה אחת. תראו, צריך לדעת, בסופו של דבר, כשאתה נמצא בתוך מדינה, בתוך עם, אין פתרונות מלאים לכל פרט ופרט. וכמו שאתה יודע, אני לפעמים ממהר ואני רוצה לנסוע באור אדום, אני לא אסע באור אדום. יש כללים, יש עקרונות שמדינה חיה איתם ועל פיהם. עכשיו, לפעמים, ואני חושב, ואני אומר את זה בכאב, אבל צריך לדעת את זה, זאת עמדתי, אני חושב שלפעמים, מה לעשות, פרט נפגע, רגע, פרט... כמעט מיליון איש זה לא פרט, אבל רבי לי. אני לא מסכים איתך. עכשיו ש800,000 איש לא יכולים ללמוד בבית ספר. אני לא מסכים איתך מה שאתה אומר, אתה אומר דברים לא נכונים. זה לא נכון. ממש לא נכון. מיטב, ואנחנו נמשיך הלאה, בבקשה. שלום, מיטב טסלר שימל, אני מנהלת את מרכז הסיוע בעמותת איתים. רציתי, הזכרת את פתיחת אזורי רישום של הנישואין ואת ההצלחה, אנחנו גם רואים את השינוי. ורציתי לשאול מה דעתך לגבי פתיחת אזורי רישום בשאר שירותי הדת, גם כמובן בנושא הכשרות, שתכף ידברו עליו בהמשך, גם הקבורה, אבל אני אשמח אם תוכל להתמקד בנושא הגיור דווקא. יש היום 4 בתי דין בארץ, קריית גת, חיפה, ירושלים ותל אביב, ואני אשמח, אנחנו חושבים, היום אין תחרות, לפי כתובת המגורים שלך, לשם אתה מחויב לנהל את תיק הגיור שלך. האם יש מגמה גם לפתיחת אזורי רישום בתחום הזה? אני אומר את עמדתי האישית, אני לא רואה שום בעיה, לפחות כך אני נהגתי. אגב, גם בבתי הדין הרבניים, אנשים לא יודעים את זה, גם בבתי הדין הרבניים, בני זוג שגרים בבאר שבע יכולים להתדיין בתל אביב. זה לא... היום בשביל להעביר תיק במערך הגיור צריך לקבל אישור מרב ראשי. אני מסכים איתך. אני רק אומר, זה קיים. אלא מאי, זה צריך כמובן, כשזוג מתגרש, צריך הסכמה של שני בני הזוג. אבל באופן תיאורטי, האפשרות ללכת למקום אחר קיימת. גם בגיור, למיטב ידיעתי, אם מישהו יבקש ויסביר, ינמק למה הוא רוצה לבוא למקום אחר, אני לא רואה כל סיבה, זאת עמדתי. אתה נרשם לנישואין, אתה לא צריך להסביר למה בחרת ללכת לגבעת שמואל במקום לפתח תקווה. זה לא אותו דבר, אני לא חושב שזה אותו דבר. אני אעריך את זה, זה לא... אתה רוצה לדבר על זה, אבל זה לא... טוב,
שאלה... פשוט האיכות של התחרות, זה מה שקרה בפתיחת אזורי רישום, והיום כשאין תחרות, בתי הדין גם, לא, אני מדברת גם על הפן המנהלי, לא רק על פסיקת ההלכה בדיונים. את מדברת על גיור, על בתי הדין לגיור. מדברת על בתי הדין לגיור, יכול, אני בטוחה, שכמו שראינו בלשכות הנישואין, ברגע שתהיה תחרות, גם הפן המנהלי, הקביעת תורים, הקשר עם הפונים, הנפקת תעודות, כל הפן המנהלי ישתפר בדיוק מה שקרה בלשכות הנישואין. זה לא תיאורטי, אנחנו יודעים שזה עובד. קודם כל, אני לא חושב שהבעיות שמנית, הבעיה היא אם אני אפנה במקום קריית גת אפנה לירושלים מצבי יהיה יותר טוב. אני לא חושב שזאת הבעיה. ירון אם תרצו יגיד לכם, הוא היה מנהל אגף הגיור. אני אבל באופן עקרוני, אם שאלת את עמדתי, אני לא רואה בזה מניע. אני לא אתנגד לכך. שאלה קצרה, ממש קצרה, תודה שבאת. רק הזכרת שהמדינה מפקחת על מועלים, אז רק נעמיד את זה על דיוקו, המדינה מפקחת באופן וולונטרי על מועלים, זאת אומרת מועלים יכולים לבחור שלא להיות מפקחים. אין חוק. לא, לכן השאלה אם היית תומך ביוזמה של... למה שהמדינה לא תפקח על מועלים כמו שצריך? אפילו, אני רק אמרנו, אנחנו אפילו את זה. רגע, מה את בקרנית? אני בעד. יש לנו כמה הסכמות פה, אז אפשר לסיים את ה... אני רק אגיד, רצינו אפילו רק שיהיה ביטוח, אפילו לא רק פיקוח, רק ביטוח. יש הסכמה. בבקשה, מילה אחרונה, רבי. אז רק שאיילת, תעביר את זה בוועדת שרים. לא, עכשיו אני אסביר לך קצת, אל תהיה חכמה גדולה. חכמה גדולה. נו, אז בסדר, נו, בעיה. שכחלון יאשר לנו את פסקת ההתנגדות ותקבלי את זה, נו, באמת, נו. אל תגידי לי את זה, נו, מה את... נו, למה לא זה? חבר'ה, לשמור על הרמה, נו. לא, אז נו. מעלים על פסקת ההתגברות. נו, אז מה, זה לא חוכמה להגיד. בוא, שאני, תראי, אנחנו, זה משחק הפרלמנטרי, מילה, שוקי ביקש מי שאני אומר מילה על דת ומדינה בבית היהודי. אני רוצה לומר ככה, שקודם כל צריך לדעת שבסופו של דבר, כדי להשפיע על דת ומדינה, ונתתי לכם מספיק דוגמאות, אין מסעות, אתה צריך להיות שם. ואני אומר בכאב רב, הליכוד מסר את תיק הדתות לש"ס בהסכם הקואליציוני האחרון. כשאנחנו רצינו, זה כבר היה מאוחר מדי, ולא זכינו להיות שם. אז מי שמצפה שאנחנו ננהל היום, או ננסה לפעול בפול גז בניוטרל, זה לא הולך. אנחנו לא נמצאים במשרד הדתות, וממילא אין לנו, היכולת שלנו לנסות לשפר שירותי דת, או לעשות דברים שלא, שיהיו אחרים, או יהיו יותר יעילים, יותר טובים, היא קטנה מאוד. עכשיו, אני, לכן בעניין הזה צריך לדעת. ועוד משפט, אין מה לעשות, כשאנחנו בקואליציה, אז בנושא דת ומדינה, וזה הסכם שקיים עם כל המפלגות לשני הצדדים. זאת אומרת, כמו שמפלגת ישראל ביתנו שהייתה, לא הייתה יכולה להביא הצעה לנישואים פרטיים, לגירושים ונישואים אזרחיים, שזאת עמדתם באופן עקרוני, לא הייתה יכולה להביא לקדם חקיקה, כי שאר מרכיבי הקואליציה לא הסכימו. באותה מידה, אנחנו, אם אנחנו רוצים לקדם דברים מסוימים, אם אין הסכמה מלאה של כל מרכיבי הקואליציה, אי אפשר לקדם אותם. צריך להבין את זה שצריך סיכום מלא. תודה. רק מילה אחת בהקשר דומה, חשוב. אתה ישבת יחד איתי ויחד עם הרב שאול פרבר על טיוטה של חוק גיור ממלכתי. ישבנו הרבה ישיבות, הגענו להסכמות. אילו מפלגת הבית היהודי הייתה מחשיבה את הדבר הקטן של גיור, כמו עמונה, רק כמו עמונה, לא יותר, היום... בעמונה נכשלנו. אני מציע את אותו כישלון גם לגיור, אוקיי? בעמונה נכשלנו. אילו יכולתם להבין את התפקיד ההיסטורי שלכם, ולקחת אחריות על הנושא שהוא הגדרת העם היהודי, הנושא שמפצל אותנו, הנושא שיגרום חס וחלילה לנכדים שלך להתחתן עם לא יהודים כאן בישראל, הנושא שמרחיק אותנו מהתפוצות. כל זה כאשן יעוף לא קיים עבור מפלגת הבית היהודי. אני מצטער, אני לא מסכים איתך. תראה, יש עכשיו יוזמה של השר לשעבר משה ניסים. עכשיו, כשאני אומר לך, עם קצת טיפה תיקונים, תיקון אחד הוא כבר הסכים, עוד איזה תיקון קטן, אפשר בהחלט להעביר אותו.
אבל מה לעשות שמפלגת השלטון לא מוכנה לעמוד מולו ולא מוכנה לשים את יהבה בסדרי עדיפויות. בסופו של היום צריכים להחליט על מה מתאבדים. זה לא מדויק, זה לא נכון. אני מוכן להתאבד על פסקת ההתגברות. מה אני אעשות? כחלון מתנגד, אני לא יכול, אז מה זה עזור? התאבדתי ואין פסקת התגברות. גם פה אני אתאבד ולא יהיה גיור, אז מה עזרתי? זה לא נכון. יש סיכוי שתהיה דרישה שלכם. יש סיכוי שתהיה דרישה שלכם בהסכם הקואליציוני הבא על חוק גיור כדבר שבלעדיו אתם לא נכנסים לקואליציה? יש סיכוי, ואני אומר לך מפורש, זה לא יקרה. לצערי, לא, לא, אני אצליח, אני אצליח... שורי גיאומטרי אומרים מה שצריך להוכיח, בסוף ההוכחה, מה שצריך להוכיח. בוא נהיה אמיתיים, זה לא יקרה, מה לעשות? כי הליכוד, יש לו עוד שותפים, ומרכיבי הממשלה, שהליכוד ירכיב, אנחנו יודעים מי הם המרכיבים שלה, וכיוון שבנושא דת ומדינה, הסעיף המרכזי הוא ש... כל נושא יקודם רק בהסכמת כל מרכיבי הקואליציה, אז בדברים שלא תהיה הסכמה של כל... צריך לי... אני מסכים לך... הרב אלי, זה טוב כלפי התקשורת. מה אם כלפי שמיה? זה גם כלפי שמיה. התירוץ הזה הוא לא כלפי שמיה. אני לא מסכים איתך, זה גם כלפי שמיה. אין לי פתרון אחר. אם אתה יודע פתרון אחר, תגיד לי, אני אשמח לשמוע. תודה. אני לא מכיר פתרון אחר. תודה רבה. אני חייב לומר שיש פה נימה אופטימית ופסימית. פסימית זה שאנחנו, גם הרב אלי בן דהן, שהוא באמת שורת קרבות ותיק בנושא של שירותי דת, מודה שה-dead end החרדי, הווטו החרדי, ממשיך להיות קיים, ככל שזה סוג הממשלה בנושא דת ומדינה, ואכן פתרונות גדולים לא יכולים להיות מקודמים. מצד שני, שמענו כאן על הסכמה לפיקוח ותחרות של בשירותי הדת, אולי גם בגיור, גם בנושאים אחרים, ו... הסכמה לרעיון של פחות מעורבות של המדינה בסטנדרט ההלכתי של נושאים שהם בין אדם למקום, מה שקראנו, כשרות ודברים דומים לזה. במודל שלי. אנחנו עוד נדון בפרטים. בכל מקרה, תודה רבה, הרב בן דהן, שבאת והצטרפת אלינו, דברים מרתקים ועניינים, פתיחה חשובה ליום הזה, אז תודה רבה. תודה רבה לכם. ממשיכים הלאה לפאנל הבא. הרב פוישטיין, בבקשה. ממשיכים לנושא הבא, לפאנל השני, תודה לרב בן דהן, ואני חושב שאנחנו הולכים לקיים פאנל שקודם כל זה פאנל של מקצוענים, במובן הזה שכל מי שהוזמן לפאנל מטבע הדברים הוא שחקן ותיק ומנוסה ומומחה בתחום שירותי הדת, וכזה שעוסק בו בהיבט של כשרות, ויותר מזה, אנחנו נמצאים בנקודת מפנה היסטורית אולי בעולם הכשרות בישראל, כלומר אחרי 70 שנה פחות או יותר שבהם עולם הכשרות בשלב הראשון הוסדר כפרקטיקה ולאחר מכן על פי חוק בשנות ה-80, עולם הכשרות עובר בשנתיים שלוש האחרונות מהפכה שנובעת משני מרכיבים או מובלת על ידי שני גורמים. גורם אחד, מה שאנחנו קוראים גם במחקר שלנו, השינוי מלמטה, כלומר, קמו מתחרים לרבנות הראשית, לא הבדצים, אלא ארגון השגחה פרטית, שחברת הכנסת רחל עזריה הייתה המייסדת שלו ומהמובילי שלו, יחד עם הרב ליבוביץ', ומהצד השני, כמה פסיקות של בית המשפט העליון, שדוחפות את עולם הכשרות לכיוון של הסדרה בדרך אחרת, גם הפסיקה שעסקה במשגיח מושגח שבינתיים קיימת ועומדת אבל לא מכובדת, וגם פסיקות אחרות. יש כרגע הצעת חוק
ממשלתית על השולחן, שהיא גם תוצאה של עבודה מאומצת בתוך הרבנות הראשית, עבודת מטה ארוכה שהוביל הרב מיכאל לוי כוועדת שעסקה בנושא הכשרות, וגם הרב משה דגן לאחר מכן כמי שמוביל את היישום של ההחלטות האלה ואת הצעת החוק. כלומר, יש פה שעת כושר היסטורית לעשות שינוי, והשאלה היא, מהו השינוי? אנחנו, אריאל פינקלשטיין שנמצא פה בקהל ראיתי, ואני כתבנו מחקר שעוסק בשוק הכשרות, במקביל, קצת לפני וקצת אחרי נכתבו דברים נוספים, גם עמיחי פילבר שיושב פה סיים לאחרונה מחקר שעוסק בעיקר ביבוא, כשרות ביבוא, אבל עסק בתחום הכשרות במשרד לשירותי דת עד לאחרונה, ומחקר נוסף שנכתב גם הוא בקהלת ומחקרים נוספים, וכל מחקר מציע מודל אחר למבנה שוק הכשרות. המודל שאנחנו מציעים הוא מודל שקרוב יותר להפרטה, כלומר פיקוח מינימלי של הרבנות הראשית או של המדינה על נושא הכשרות, שהוא יותר צרכני באופיו, מתוך תפיסה שהצגתי קודם שאומרת שהמדינה צריכה להיות מעורבת בהסדרה של הדברים שהם בין אדם למקום, והיא צריכה להיות רק המפקח או הרגולטור במובן הטכני של האופן שבה הכשרות ניתנת, כדי שלא תהיה תרמית בכשרות, אבל לא לקבוע את הסטנדרט של הכשרות. המודלים האחרים שקיימים בשוק ויוצגו כאן על ידי המשתתפים מסתכלים על זה בדרך אחרת, אבל ברור שכמו גם בנושאים האחרים, גם פה יש את שני הממדים, גם הממד הערכי, כלומר איזה כשרות, מה סטנדרט הכשרות במובן הדתי שנותנים במדינת ישראל, או למי נותנים לתת את הכשרות, האם זה מונופול או זה לא מונופול, והשאלה השנייה, שאלה כלכלית גדולה, שוק כשרות מגלגל, יובל לדבר על זה בהמשך, מיליארדים משמעותיים של שקלים, חלקם יש טוענים הם כפל כשרויות, כלומר כסף שאפשר לומר הוא מתבזבז או יכול אפשר לחסוך אותו, בכל מקרה זה שוק משמעותי גם במובן הכלכלי שמשית על הצרכנים באשר הם, לא רק אלה שצורכים כשרות, ולכן יש לו גם את הממד הכלכלי והשירותי, המבני, איך נותנים אותו, והכלכלי, כמה הוא עולה לאזרחים. אז כמו שאמרתי, זימנו לנו פה כמה שעוסקים בזה באופן כמעט יומיומי. אנחנו נפתח בבקשה עם הרב משה דגן, מנכ"ל הרבנות הראשית, שגם מקדם את הצעת החוק הממשלתית בנושא הכשרות. בבקשה. שלום וברכה לכולם. אני אתחיל באיזושהי סקירה קצרה לאיפה אנחנו אוחזים, איך הגענו לשם ואיך אנחנו מתקדמים. אז נתחיל עם שני בגצים משמעותיים שהיו, שזה בגץ הגינות שלטונית שהחל ב-2004, לכן מכן בגץ גיני המפורסם, שלמעשה בשתי הבגצים הללו התקבלו החלטות בשנתיים האחרונות. יש לנו בגץ גיני שבא ופתח את השער השלישי, ולאחר מכן את חוות הדעת של היועץ המשפטי לממשלה שבא והבהיר למה הכוונה בפתיחת השער השלישי. ויש לנו את בגץ הגינות שלטונית שבא וקבע למדינה שעד ספטמבר יחל מערך להפעלת הכשרות בניתוק משגיח מושגח. אני אתחיל דווקא בהגינות שלטונית, שפה אמנם יש פה איזושהי נקודה שהיא משמעותית מבחינת הכשרות, לפחות בעיני בגץ, שזה הניתוק משגיח מושגח, ומכאן המדינה הייתה צריכה לבוא ולמצוא איזשהו מתווה שמשנה את המצב הקיים. המצב הקיים הוא מצב שבעצם המשגיחים מועסקים ישירות על ידי בעלי עסקים. מטבע הדברים, כש-4,500 משגיחים ב-15,000 עסקים עומדים ישירות מול בעלי עסקים, אז שוק הכשרות הוא לא ודאי. כלומר, אין ודאות לגבי המידעים, אין ודאות לגבי הנתונים, אין ודאות לגבי היקפי הכשרות, אין ודאות לגבי הסכומים שהמשגיחים מקבלים מבעלי העסקים. זה למעשה, המשגיח הוא עומד ישירות מול בעל העסק, וכשבאים להסדיר את זה, כל הסדרה, כל מתווה שמנסים להציע, הוא לכאורה מייקר את רמת הכשרות. אז ועדת הרב מיכאל לוי, שמינה הרב הראשי לישראל הרב לאו, ישבה למדוכה ובדקה באמת את כל החלופות, בדקה את החלופה של העסקת המשגיחים באמצעות חברות פרטיות, באמצעות חברה ממשלתית, תאגידים עירוניים, העסקה ישירה מול המועצות הדתיות, העסקה כפרילנסרים, ובאמת מי שראה את הדוח הזה, ואני לא רוצה להעלות פה את הציבור, על כל חלופה וחלופה שנבחנה היו יתרונות וחסרונות, לרבות החלופה של הפרטה. כאשר כל החלופות הללו נבחנו ונבדקו,
הוועדה המליצה על איזשהו מתווה של העסקה באמצעות חברות פרטיות, שלמעשה כולנו יודעים שההצעה הזאת בסופו של דבר לא קודמה מהצד שבעצם באו המשגיחים, באו ההסתדרות, וטענו שיש פה פגיעה מאוד חמורה בזכויות העובדים, וכשמדובר באירוע של 4,500 עובדים אי אפשר להתעלם מהטענות הללו. בהתאם להחלטת הממשלה ישבנו עם ההסתדרות ועם נציגי המשגיחים, ובסופו של דבר יצא החוק הזה שכעת הוא מקודם, שזה העסקה באמצעות איגודים אזוריים שמוחזקים על ידי הרבניות המקומיות והמועצות הדתיות. עכשיו, באמצעות ההסדרה הזאת, למעשה, אנחנו מנסים גם ליצור חלק מההסדרה שלשמה הוועדה קמה, שזה כל הליקויים שקיימים במערכת הכשרות. ופה חשוב לציין שאחד מהסוגיות המהותיות זה הנושא של אחידות הנהלים. וכשאנחנו מדברים על אחידות הנהלים, הם מדברים על כשרות שבעצם מתבצעת באמצעות 170 רבני עיר ורבנים אזוריים שמתפרסים על פני 130 מועצות דתיות ועוד כ-36 מועצות מקומיות ואזוריות שאין בהן מועצות דתיות. אז כמובן שהדעת לא סובלת את זה שיש שונות בין מקום למקום, והיה ברור לנו שזה הדבר העיקרי שצריך להזהיר אותו, שברגע שיש נהלים אחידים אז יש בעצם את החוסר ודאות יורדת, כל בעל עסק יודע בדיוק מה מצפים ממנו ומה הוא יכול לצפות מהכשרות. אבל לצערנו הרב, החקיקה שניסינו להוביל בנושא הזה של אחידות בנהלים, כל אותם גופים שטוענים כל היום שהרבנות לא מתקנת דרכה ולא מסדירה את הכשרות, אז הם בעצם התנגדו לחקיקה הזו ולא אפשרו לקדם אותה. אני מעלה את זה ואני מנסה גם להשיב על הטענה שאני הבנתי למה בעצם הם מתנגדים לכך. החשש הוא שכביכול רמת הכשרות תעלה ברגע שתהיה אחידות בנהלים. ולמעשה הוועדה, ועדת הרב מיכאל לוי, התייחסה גם לנקודה הזו וציינה את זה בצורה מאוד ברורה, שכאשר מדובר על אחידות בנהלים יהיו שתי רמות כשרות. מהמחקרים, גם האחרונים שאתם עשיתם, אנחנו רואים שרוב מכריע של הציבור היהודי שומר כשרות בצורה כזו או אחרת. וכשמדברים על כשרות, זה לא כשרות רק לחרדים, זה גם כשרות לעמך ישראל, וזה ברור לנו, ברור לרבנות. ובוועדה עצמה ישבנו על שתי רמות של כשרות, רמת כשרות בסיסית ורמת כשרות מהדרין. ועם המתווה הזה באמת היו הרבה מאוד סוגיות שבמהלך השנים הייתה לכאורה החמרה, ושם אנחנו בעצם יצרנו, ברגע שיצרנו את שתי הרמות הללו, אז הדברים הללו באו גם לידי פתרון. וזו סוגיה שהיא מהותית מאוד, גם מבחינה, כשאנחנו מדברים על אחידות בנהלים, זה חולש על הרבה מאוד תחומים, זה גם מבחינת נהלי הכשרות, זה גם מבחינת כימות השעות. כשאנחנו מדברים על עסק בטבריה ועסק באילת, אם יש לו אותם מאפיינים לעסק הזה, אז יש ציפייה שהיקף הכשרות תהיה דומה גם, היקף הכשרות תהיה דומה ולא ידרשו פה השגחה של 3 שעות ופה השגחה של 1.5 שעות. גם הנושא הזה הוא עובד במהלך הוועדה. וטיפלנו בהקשרים הללו ויצרנו באמת 8 רמות של השגחה בהתאם לקטגוריות ומאפיינים מאוד ייחודיים של כל עסק ועסק, ויצרנו גם כן את האחידות בכימות השעות, שזה מהותי מאוד. גם אם אנחנו מדברים על תהליכים, תהליכי עבודה, לצורך העניין הסרת תעודת כשרות או קבלת תעודת כשרות, כל הדברים הללו נקבעו בוועדה, לרבות הנושא של אחידות בתשלום, כדי שלא יהיה מצב של שונות ממקום למקום, אז גם זה קיבל ביטוי בנהלים האחידים. וכשלנו יש קושי להעביר את החקיקה הזאת של האחידות, זה אומר שיש בעצם חור מאוד גדול, שהוא מהותי מאוד בכשרות, שהוא נדרש מאוד, ואותם אלו שמבקשים מהרבנות לצורך העניין להסדיר את הכשרות, הם לא מאפשרים את ההסדרה הזו, כי ברור שההסדרה שכזו היא חייבת להיות באמצעות חקיקה ולא בדרך אחרת. הוועדה הזאת דנה גם באתיקה למשגיחים, כל הנושא של יחסי ניגוד עניינים שקיימים לכאורה. באמת הוועדה ישבה על המדוכה עם הרבה מאוד סוגיות והמליצה על תיקון של המערכת.
עכשיו אני רוצה לבוא ולומר כזה דבר. מי שניזון מכלי התקשורת יכול להתרשם שהכשרות לכאורה פשטה את הרגל, אבל המציאות היא אחרת לגמרי. המציאות היא שיש כשרות של הרבנות שהיא נעשית, אני מדבר על הכשרות של הרבנות, נהוג לחשוב שהרבנות הראשית לישראל נותנת כשרות בכל המקומות, ולא היא, כמו שאמרנו, יש את הרבניות המקומיות, שהרבניות המקומיות יש פה ערך... נדבר על זה. יש היררכיה מאוד ברורה, שיש את הרב המקומי שנמצא בראש המערכת ברבנות המקומית, מתחתיו יש מנהל מחלקת כשרות, מפקחים ומשגיחים שעושים עבודה מצוינת. וכמו בכל מערכת מאוד גדולה, יש לפעמים תקלות, וזו לא סיבה לבוא ולהחליף את המערכת, אלא זו סיבה לבוא ולתקן אותה, ובזה אנחנו עסוקים. את זה אנחנו מקדמים, וזה מה שאנחנו באמת רוצים לעשות. וכשמדברים על כשרות, שכשרות זה לא כמו כל נושא שהוא נתון לרגולציה, מאחר ובכשרות אי אפשר לבדוק בדיעבד האם המוצר הוא כשר או לא כשר. ניקח אפילו לצורך העניין את השחיטה. מי שלא יודע, 95% מהבשר הכשר בישראל הוא בעצם בהשגחה של הרבנות הראשית לישראל, שזה נעשה באמצעות צוותים שיוצאים לדרום אמריקה ולאירופה ומבצעים את השחיטה הכשרה. פה הרבנות היא נותנת את ה-say שלה ואת הרגולציה שלה ברמה מושלמת, לרבות פיקוח שנעשה בחו"ל, כדי שהבשר שמגיע מחו"ל יגיע לארץ לפי אמות המידה שנקבעו במועצת הרבנות הראשית. המפקחים שיוצאים הם רואים את הדברים שנעשים בחו"ל, כלומר זה לא רחוק מעין רחוק מהלב, אלא יש לנו מערך של פיקוח שמטפל בדברים האלו. ולצורך העניין, אם היום אנחנו נניח פה שתי חתיכות בשר, אחד טרף ואחד כשר, אף אחד לא יוכל לדעת האם מדובר פה האם החתיכה הזו היא כשרה והאם החתיכה הזו היא טרפה או חלק וכדומה. כלומר, אי אפשר לבדוק את הדברים בדיעבד, ככל שהתהליך לא היה סדור ולא הייתה השגחה צמודה בכל הדברים, מה שאין כן בדברים אחרים. לצורך העניין, מכון התקנים, כשהוא בודק בנייה, אז הוא יכול לראות את הבטון, להוציא את הבטון ולבדוק את זה במעבדות, האם הבטון הזה נעשה בהתאם לתקן או שלא בהתאם לתקן, מה שאין כן בכשרות. וכשאנחנו מדברים על כשרות, זה לא רק חומרי הגלם שהם כשרים, אלא גם התהליכים שנעשים בתוך המטבח. ולכן כשמדברים על רגולציה, זה לא נכון לבוא ולבזר את זה בצורה כזאת שיעשו את זה עם 4 מפקחים או 5 מפקחים בכל הארץ, כי המשמעות היא שבעצם תהיה פה פגיעה בכשרות. ומי שרוצה לאכול כשר, צריך להבטיח לו שבאמת הוא יוכל לאכול כשר ולא לעשות את זה בדיעבד. השער השלישי הכניס לצורך העניין מספר גופים מצומצם שבא ונכנס למקום הזה. חלק מהגופים הם פועלים בהתאם לחוות הדעת של היועץ המשפטי לממשלה מבחינת איך התעודה צריכה להיראות ומה ואיך בדיוק צריך להציר על הדברים, חלקם לא. ואנחנו רואים שאותם גופים פרטיים או אותם גופים שנכנסו בשער השלישי, ההצלחה שלהם היא בדרך כלל במקומות שהרבנות המקומית הסירה כשרות בגלל כשלים שהיו במערכת הכשרות. אותם גופים מגיעים לשם ונותנים כשרות, ולמרבה הצער, בוא נאמר, אם היה פה לפחות איזשהו סוג של שיתוף פעולה, שאותו גוף כשרות שהוא מגיע לשם, לפחות יושב עם הרב המקומי, ושומע ממנו מה היו הכשלים של אותו עסק, ולמה התעודה הוסרה, והוא מנסה לתקן את זה, אז איך אומרים, חצי נחמה, אבל זה לא המצב. אנחנו יודעים שזה לא המצב, ויש פה פגיעה ברורה בכשרות, המציאות מוכיחה שהרבה מאוד מקומות שעברו מכשרות של הרבנות לגופים פרטיים כאלו ואחרים, הם בסופו של דבר חזרו לרבנות, כי הם הבינו שזה פוגע להם גם בעסקים, וגם בסופו של דבר הכשרות היא לא כשרות. מכמה סיבות. א', הנהלים שדובר עליהם, שיופצו, או השקיפות שדובר עליה, אני לא ראיתי שהיא קיימת, לצערי הרב. הדברים האלו הם נאמרו והובטחו, אבל בפועל הם לא קרו, וזה חמור לדעתי שיש פה את ההכשלה הזו. אם אנחנו מדברים על שקיפות, אז זה אומר שחזרים עושים על השולחן את זה שיש אמנם את הבדצים שהם חלקם נותנים, שהבדצים שהם חלקם גם כן נותנים כשרות, אבל הבדצים נותנים את הכשרות שלהם על הכשרות של הרבנות המקומית. זה לא במקום הרבנות, אלא זה בנוסף. ויש
ציבורים שונים שהם צורכים כשרות מהודרת יותר לטעמם. אני חושב שגם הבדצים השונים, למעט אולי גוף אחד או שניים, הם לא נותנים כשרות טובה יותר מהרבנות המקומית. ושים לב שיש רבנויות מקומיות שנותנות גם כשרות מהדרין, אבל ההבדל המהותי הוא שהבדצים הללו נותנים את זה על הרבנות הראשית או על הרבנות המקומית, ולא במקום מה שעשו אותם גופים שנכנסו דרך השער השלישי, שזה הבדל מאוד משמעותי ומהותי. יתרה מכך, בדיונים שקיימנו בוועדות, אנחנו זימנו אלינו לא מעט גופים שנותנים כשרויות, והם אמרו את זה בפה מלא. בלי הרבנות הראשית או בלי הרבנות המקומית שהיא תהווה את הבסיס לכשרות, לנו אין הצדקה ואין תוחלת להשגחה שלנו, זה חייב לבוא בנוסף ולא במקום. אני יכול לומר שבשנה האחרונה, אחת מההערות של מבקר המדינה זה היה שחלק ממשגיחי הכשרות של הרבנות הם לא מוסמכים. אני יכול לומר לכם שבמהלך השנתיים וחצי, שלוש האחרונות, הוסמכו למעלה מ-5,000 משגיחים. למעלה מ-80% מהמשגיחים, שאם אנחנו מדברים על 5,000, זה אומר בסדרי גודל של 4,000 משגיחים שהיום הם מוסמכים, מעל 2,500 עברו את המבחנים, ואנחנו נמצאים היום במצב מצוין ביחס למה שהיה בערב הדוח של מבקר המדינה. וגם כשאנחנו מדברים על הרגולציה של החוק שאנחנו מקדמים, לאיגודים הללו יוכלו להיכנס רק משגיחים מוסמכים, שזה ברור לנו שזה מייקר וזה חשוב מאוד לכשרות. למרות שיש הרבה מאוד משגיחים שהיו עשרות שנים שעשו את העבודה שלהם בצורה טובה, אבל ברור שצריך לבוא ולבחון את הדברים, וכך גם אנחנו המלצנו בוועדה וזה יוצא לדרך. נקודה אחרונה שאני רוצה להעיר זה הנושא של סימבול הכשרות האחיד, שההחלטה האחרונה של המועצה זה שיהיה בעצם סימלול אחיד לכל הרבנויות המקומיות, שלמעשה רצינו לייקר פה את הכשרות הממלכתית, ובהתאם לאישור שקיבלנו מהוועדה המיוחדת לסמלים במשרד הפנים, אז יש בעצם את הצליל הזה שהוא בנוי על סמל המדינה, שבתוכו במקום המנורה הכנסנו שם את הכשרות. אני חושב שזה דבר שהוא מהותי, זה חשוב, זה יוצר בעצם איזושהי אחידות גם כן בקרב הכשרויות, שאם היום אנחנו ניקח איזשהו מוצר, אנחנו נראה שרבנות מקומית, אפשר לכתוב אותה בכל מיני צורות וכל מיני סגנונות, והאחידות פה גם בדבר הזה היא חשובה מאוד. תודה רבה, הרב משה דגן. נעבור בבקשה לחברת הכנסת רחל עזריה, שהיא גם יושב ראש ועדת הרפורמות בכנסת, וגם פעילה ותיקה בשוק הכשרות, כאמור מייסדת השגחה פרטית, שעבר בינתיים, כמו שהרב ליבוביץ' כתב, עשה אקזיט לצוהר. אם היית נשארת היית מקבל את הכסף, אבל ככה רק הרב ליבוביץ' בכל אופן, ומעבר לכך, בסוף זה הרבה כסף. מעבר לכך, מקדמת יחד איתנו הצעת חוק שעוסקת בשקיפות בכשרות, שהוזכרה פה כעניין מרכזי, גם בהקשר של כשרות פרטית, אבל גם בכלל בשוק הכשרות. בבקשה. טוב, תודה רבה. אני מאוד מאוד שמחה לדיון הזה. אני חושבת שהוא חשוב, כי אני חושבת שכל הדיונים על הנושאים של מדינה יהודית ודמוקרטית, וכל הנושא של היהודית, הם בסופו של דבר אלה שמשנים את התפיסה. אני חלק מקבוצה הולכת וגדלה של אנשים שאנחנו מבינים שאנחנו משנים בתהליך ארוך, ובעצם מפרקים ומגדירים מחדש את כל השיטה של המדינה היהודית, של הנושאים של היהדות במדינת ישראל, כשהסדר העבודה שלנו מוגדר כבר כמעט עשור, מקוואות, כשרות, שבת, נישואים, גירושים, גיור וקבורה. במקוואות כבר הבאנו הצלחה גדולה, עכשיו אנחנו בכשרות, אני חייבת לומר שאנחנו גם מתקדמים יפה. שבת אופטימית, נישואים זה בעיניי הנושא הבא שהולך להיות מאוד מאוד דרמטי, ואני אפילו אציע לרבנות לעזוב את קרב המאסף על הכשרות, כי זה קרב מאסף, ואולי תסתכלו מה קורה בנישואים, שלא תמצאו את עצמכם גם שם בקרב מאסף. אגב, אותו דבר היה גם במקוואות. למה עד רבה שימצאו? יכול להיות, אני נחמדה, טיפי. מאוד חשוב לומר, הנושא של הכשרות ובכלל נושאים של דת ומדינה לא ייפטרו במדינת ישראל דרך הפוליטיקה. זה מבאס, אני חברת כנסת, לכאורה, הייתי אמורה לומר שככה דברים ייפטרו, הם לא ייפטרו בפוליטיקה, הם ייפטרו רק על ידי הציבור.
וכשהציבור משנה את תפיסת עולמו ומשנה את דעתו, אז זה בסופו של דבר מושפע על ידי הפוליטיקה. הבשורה הטובה שאנחנו כן רואים, שכשהציבור משנה את תפיסת עולמו ויש שינוי בשטח ובפוליטיקה, מנסים להחזיר אותנו אחורה, זה לא מצליח. ואני אתן את זה, הקמנו את השגחה פרטית, זה התחיל, שגם זה אני חושבת שחשוב לומר, זה התחיל בזה שהם צריכים לשכנע עסקים שיש בעיה. זאת אומרת, הרבה פעמים כשמתחילים איזשהו שינוי חברתי, אז גם מי שסובל מזה, הוא לא מצליח לדמיין לעצמו שיכולה להיות מציאות אחרת. זאת אומרת, גם אם יש בעיה, הם כאילו אומרים בסדר, אבל זה המצב. התחלנו, הסברנו לכמה עסקים, זה לא עבד. בסופו של דבר, כשהרבנות הגיעה עם איזו גזירה חדשה, שצריך לקנות ירקות רק בבסטה אחת בשוק, אז פתאום הצטרפו אלינו עסקים. והתחלנו לגדול, ככל שהשם מסתובב, זה הלך וגדל. השגחה פרטית, ובסופו של דבר זה הפך להיות הצלחה מאוד גדולה, בעיקר כי הצלחנו לשנות את הפרדיגמה, מתפיסה לפיה כל הדתיים בעד הרבנות, וכל החילונים נגד הרבנות וצאו לנו מהצלחת, ומי זה החבר הדמיוני שאתם מדברים איתו, זה הפך להיות איזושהי תפיסה הרבה יותר רחבה של ספקטרום, בין חרדים, ציונות דתית, מסורתיים, קונסרבטיבים, עד לחילונים, האתאיסטים, שבעצם באמת לא מעניין אותם, אבל ברגע שמתחילים לא לדבר בעד ונגד יהדות או בעד ונגד חילונים דתיים, אז בעצם פרצנו את הדרך כשהתחלנו לדבר בעד ונגד מונופול הכשרות של הרבנות, שזה משהו שהוא בעצם כלל הציבור יכול להזדהות איתו. הייתה הצלחה אדירה בשינוי של הציבור ולגרום לציבור לשנות את הסאונד בייטים בראש שקשורים לכשרות, ומפה בעצם הדרך הייתה קצרה לזה שהרבה יותר עסקים הצטרפו להשגחה פרטית, הציבוריות הישראלית השתנתה. זה היה קצת לפני שהצטרפתי לכנסת, וכשהגעתי לכנסת גיליתי לתדהמתי ולדאבוני שבהסכם הקואליציוני של ש"ס עם הליכוד מופיע בעצם הצעת חוק שבסופו של דבר נכתבה על ידי חברי כנסת מש"ס, שהולכת לסגור את שוק הכשרות של הרבנות לתחרות, הרבה יותר להדק את הכוח של הרבנות, ובמקביל גם בנושא של יבוא. אז בעצם היה מה שעשיתי, זה היה אמנם מהלך פוליטי, אבל יותר מזה מהלך ציבורי. הציבור, רתמנו את הציבור פנימה לתוך זה, על ידי הרבה מאוד כתבות שפרסמנו ודיברנו על זה, עליתי מאחורי הקלעים הרבה פעמים בעניין הזה, דיברנו על העלות של המונופול של המונופול של הכשרות, מחקר שנעשה על ידי משרד האוצר, דיבר על זה שעלויות הכשרות הן כ-4 מיליארד, והמונופול עצמו הוא 0.5 מיליארד בשנה, זה העלויות רק של המונופול, וככל שפרסמנו את המידע הזה, אמרנו, אם אנחנו הולכים, אם הצעת החוק הזאת תעבור, אנחנו בעצם נסגור את המונופול עוד יותר, ועלויות המזון יעלו עוד יותר. זה היה בזמנו כשדרעי, השר דרעי, השר הכלכלה, פרסמנו הרבה מאוד כתבות על זה שזה יפגע בעסקים הקטנים, על זה שזה יפגע בעלויות של בעצם יעלה את מחירי המזון, כל הנושא של היבוא, ופתאום ככה היה איזשהו סדק, נכנסנו לתוך הסדק ואמרנו לא צריך להעביר את הצעת החוק הזו, בואו נראה איך אפשר לעבוד בשיתוף פעולה. חשוב לי לציין את זה, כי למרות שזו הייתה עבודה פוליטית, זו הייתה עבודה פוליטית שנשענה על הציבור. הדרך היחידה לשנות בנושאים האלה זה דרך הציבור. אחר כך הגיעה הצעת החוק שגם הזכרת הרב משה דגן, הנושא של בעצם שיהיה סטנדרט אחיד בכשרות, אז אני רוצה שנייה לפרק את זה ולדבר על זה. סטנדרט אחיד בכשרות אומר יש כשרות רגילה ויש כשרות מהדרין. בירושלים בכשרות רגילה, חסה גוש קטיף או לא חסה גוש קטיף? רגילה, חסה גוש קטיף. ובמקומות אחרים בארץ, אתם חושבים שבגבעתיים, אני לא בדקתי את גבעתיים, אז יכול להיות שגבעתיים לא נתן כמה אפשרויות, אתם חושבים שגם כשרות רגילה היא חסה גוש קטיף? גם במקום, בכל מקום. לא בכל מקום. לא בכל מקום, בטח זה לא היה לפני 5 שנים. לא בכל מקום. וגילינו בעצם... מה? היום זה חובה. היום זה חובה, אז הנה, אז הם עשו את זה, וגילינו בעצם שכל הכשרויות יעלו לרמה של הכשרות בירושלים, בכל הארץ, או הכשרות בבני ברק, כל הכשרויות הרגילות יעלו לרמה הזאת, ובעצם יעלו את יוקר המחיה. שוב, זה קרב מאסף, כי זה בדיוק מה שגורם לאנשים בסופו של דבר לעזוב את הכשרות הרגילה, לעבור לצוהר. אגב, ברכות על טבריה, אחת מערי הקודש של ישראל. אני מנוע מלהגיב. אתה לא צריך להגיב. לא, אני לא אגב. שמה קרה שם, שיש מגעים, מה קרה בטבריה? סתם כאילו כותרות, בואו נפרט אותם. קודם כל, כותרות גם לא רע, כי כמו שאנחנו אומרים, בסופו של דבר, הציבור משתנה והציבור משנה את תפיסת עולמו ועובר... יש מלון אחד שעבר או מגעים? וואי, זה הלחיץ אותך. הכל בסדר. אחר כך, את המידע. והבנו שאתם...
הבנו שבשלב הזה גם התחילו הבגצים, והיה ברור שאנחנו צריכים לייצר בסיס הרבה יותר רחב, וגם היה ברור שהציבור השתכנע. פה התחילו המגעים עם צוהר, ואני חייבת לומר שהייתי מאוד מאוד, לעתים אפילו הרגע שאני קשוחה מול צוהר, יושבת ואומרת עוד שבוע, קדימה, קדימה, מתי זה יעבור לידיכם? כשהיה ברור שזה מה שמשנה את זה לגמרי, ומי משהו פרינג'י, מגניב, השגחה פרטית, למשהו שכל עם ישראל מזדהה איתו. אני חייבת לומר שצוהר הרימו את הכפפה ועשו שם עבודה מדהימה. אחת העדויות לזה שהשינוי בציבור הוא שינוי כל כך משמעותי, שבעצם כמעט ואין כנסות. זאת אומרת, לכאורה המהלך של, אני אדבר על השגחה פרטית, אני לא רוצה לדבר שרה בצוהר, אבל לכאורה חלק מהמהלכים של השגחה הפרטית היו מהלכים בניגוד לחוק. הם לא היו מהלכים על פי החוק היבש של מדינת ישראל. החוק לא מעניין את כל הפקחים. אז אם, זה נכון גם לצד השני, אז אם בהתחלה היה ניסיון לתת כנסות, ואנחנו היום צריכים לתת הגנה משפטית, השגחה פרטית נתנו הגנה משפטית לעסקים שחטפו את הכנסות, מהר מאוד הפסיקו לתת כנסות, כי הרבנות הבינה שהציבור לא נמצא עם הכנסות האלה, וכל כנס כזה בעצם רק גורם ליותר ויותר כעס כלפי הרבנות, ויותר ויותר הצטרפות של העסקים אל הפרויקט של ההשגחה האלטרנטיבית. אז אני אדבר על הצעת חוק שאנחנו כרגע מנסים לקדם, אני חייבת להודות שאפילו שכשהבאתם אותה אמרתם שהיא תהיה מאוד פשוטה, היא פחות פשוטה, היא תמיד פחות פשוטה, כי אנחנו בעצם... כי בעצם אנחנו דורשים, מה שאנחנו דורשים, אנחנו אומרים, אם באמת הבד"צים יכולים לעבוד בצמוד לרבנות, לפחות שהם יהיו שקופים, יגלו את העלויות, יגלו על מה ההוצאות, ייתנו לה הרבה יותר מידע כציבור על מה אנחנו משלמים, וגם מה הרובריקות של הכשרות, על מה אנחנו משלמים בסופו של דבר, מה שכיום לא קיים. אני חושבת שזו הצעת חוק, היא חשובה בעיניי גם כהצהרה כרגע, אבל גם יותר לטווח הארוך, כי בסופו של דבר שוק הכשרות ייפתח, המונופול יישבר, כל התהליך הזה ייגמר. אנחנו נמצאים כרגע בשלב שבגלל בגלל העניין הזה של היחסי משגיח מושגח, אז אנחנו מתמודדים עם הצעת החוק הממשלתית שמגיעה לצערי, ואנחנו חשבנו המון על הצעת החוק הזו, ויובל טלר הוא גם ממש אחד הרכזים האהודים והאהובים, אבל לצערי לא צלחנו שמה, והצעת החוק מציעה בעצם לא מאפשרת יותר פתיחה של השוק הכשרות. אני חושבת שהיא הצעת חוק שהיא לא ישימה בשלב הזה. היא תייקר דרמטית את העלויות עבור הבת עסק. היה ניסיון להעביר את זה בוועדת שרים לפני כמה שבועות בודדים. אני חושבת שאפילו הייתי צריכה להילחם. זאת אומרת, מישהו אמר לי, הצעת החוק הזו היא טובה או רעה? ואמרתי, תשמע, בכשרות מהממשלה אף פעם לא באמת תהיה טובה. מספיק המשפט כזה, כדי שהצעת החוק לא תעבור ועדת שרים. אני לא רואה... לחזור לפני קרש. אני לא רואה איך החוק הזה יוכל לעבור. אני לא רואה... בסדר, אני יודעת. אותו דבר אמרו על נאמנות בתרבות. אני לא רואה איך החוק הזה יוכל לעבור, אני גם לא רואה איך הוא ייקלט בסוף בציבור. יהיה לכם מרד של בתי עסקים, של בתי עסק שלא יסכימו לשתף פעולה, הם לא יסכימו להעלאת המחירים. לפעמים יש נתק של פוליטיקאים מהציבור, זה אחד האירועים לדעתי שזה יתפוצץ בפרצוף. ואני, לי ברור שבסופו של דבר, הגרנד פינאלי של האירוע הזה של הכשרות, יהיה פתיחת המונופול של הכשרות, ואנחנו כולנו נהנה מירידת מחירים, וגם מאיזשהו סוג של פלורליזם שהגיע הזמן שנהנה ממנו. אומרים שחס הגוש קטיף זה מסוכן כי זה מלא בריסוס, אז יכול להיות שהגיע הזמן לחשוב על זה פעמיים. תודה, ואני אתנצל שאני צריכה ללכת, זה ימי שני, זה ימי כנסת תקופים, ויש ועדת רפורמות שאני צריכה לנהל על הבנקים. תודה רבה. תודה רבה, חברת הכנסת עזריה. כמו שאמרת, הכשרות הפרטית זה שינוי דרמטי שחל בשנים האחרונות, ומי שלקח את המקל הזה, אם תרצו, וממשיך במרוץ השליחים של שינוי שוק הכשרות מלמטה, מהצד האזרחי, לא מהצד הפוליטי, מלמעלה מהכנסת, זה ארגון צוהר, שכמו שאנחנו מכירים כולנו בעולם הנישואין ורישום הנישואין,
נחל הצלחה גדולה, גם פופולרית ציבורית וגם הצלחה בסופו של דבר פוליטית, שאפשרה לו לתת את השירות באופן פורמלי באמצעות חוק צוהר, ועכשיו לקח לעצמו את המיזם של הכשרות, הכשרות הפרטית, נמצא איתנו הרב פוירשטיין, שהוא גם ראש מיזם הכשרות וגם שהוא ראש משותף של צוהר. הרב פוירשטיין, בבקשה. שלום לכם. באמת שחלק מהדברים לארגון רבני צוהר, ארגון שתומך ברבנות הראשית כקונספט, ככלל, אני חשוב לי לומר את זה. ארגון שמאמין שמדינת ישראל זקוקה לרבנות ראשית חזקה. הוא מאמין בכך שהיהדות במדינת ישראל זקוקה גם לביטוי ממלכתי ולא רק לביטוי פרטני. יצאנו מהשטיבל אל מדינה לא כדי להמשיך את תרבות השטיבלך. יחד עם זאת, ארגון רבני צוהר רואה בדאגה כיצד הרבנות בעצם היא האויב הגדול ביותר של עצמה. ואני חייב לומר שאני יושב פה עמיתי הרב דגן, נדמה לי שאנחנו מופיעים פה היום בניגוד אולי לתפיסה, לא כארגון שרודף את הרבנות, אלא כארגון שבא לתקן את הרבנות, ומאמין שרק בדרך הזאת הרבנות תחזור אל המסלול, למסלול שהיא צריכה להיות עליו. העובדה שרבנות היא מונופול בכל כך הרבה תחומים, פגע קודם כל ברבנות. ברגע שהיא פגע ברבנות באופן הזה, פגע בו בנישואים, כי ברגע שאין שום תחרות, אין פייט, אנחנו מכירים את זה גם מתחומים אחרים, לא יש כלכלה, אבל... לא שומעים. לא שומעים אותי. אפשר. אני אומר, המונופול פגע ברבנות הראשית, כיוון שהוא יצר זלזול בצרכן, זלזול בלקוח, זה התחיל בנישואים. ארגון רבני צוהר שמסיק כבר בעקביות, במשך 20 שנה כ-4,000 זוגות בשנה, ולא עומד בלחץ, יצר שינוי ברבנות הראשית. היום, למשל, אני אספר דוגמה מרתקת, ברגע שהמועצה הדתית בתל אביב חוותה ירידה דרמטית ברישום הנישואים, המועצה הדתית בתל אביב חברה לצוהר. היום רישום הנישואים במועצה הדתית בתל אביב מתנהל על ידי צוהר. ומדוע? כי הם הבינו, הם פשוט חוו את הירידה, הבינו שהם צריכים לעשות, להתאים את עצמם אל המציאות, וארגון רבני צוהר רושם היום, הוא הרשם נישואים למעשה במועצה הדתית בתל אביב, שיתוף פעולה. אני מאמין שגם בכשרות... נמצא פה אלדד, נכון? איפה אלדד? אמרתי משהו לא נכון? נורא, אמרת בדיוק הפוך. אז תגיד בבקשה. ארגון צוהר בא אלינו לפני 3 שנים. לא, תן לי לסיים. זה גם חובה. לא, זה חשוב. יש פה כל מיני אמירות שבינם לבין המציאות אין שום קשר. למשל, תן לי דוגמה למירה אחת. גם בדברים שלך היו שלך. תן לי דוגמה למירה אחת. אני אתן לך דוגמה למשל, אמירה מעניינת. האם אתה אוכל ברבנות? אתה יכול לקשות של רבנות? האם הרבנים הראשיים יכולים לקשות של רבנות? האמת. זאת לא השאלה. זאת לא השאלה. אז אם אתה עושה שאלות, אני גם יודע. אולי תסיים. אז אתה יודע מה? לא, לא, זה מאוד חשוב. לא, ראה, ואני באמצע דברים. אז אני מבקש למחוק מהפרוטוקול את מה שאמרתי. ארגון, יכול להיות בסדר? אז יכול להיות שדהיתי. הרב פורש בדיוק הסביר למה צריך לשבור את המונופול ולהכליל את כולם. אז בסדר, אז גמרנו. תמחק, אלדד, אתה תגיד את זה יותר טוב ממני, תגיד את זה נכון, אני מקווה את זה. תגיד את זה אחרת, יכול להיות שהיו קופצים על זה עוד מעצות. עזוב, אין לי... אתה יודע, זה בסוף, איך אומרים, להיבנות מחורבנם של אחרים, כי ביכול זה משהו שנציג וזה לא נכון, כי בדיוק זה היה הפוך. אני הגעתי לתל אביב אחרי שהייתי בכמה מקומות, שנכנסתי מה שנקרא בלי אישור, באו אלינו באמת בחברות, אמרו לנו בואו לשתף פעולה, אמרתי להם, מה זה אנחנו רוצים לפתוח בנמל תל אביב, פנו אלינו חברת איזיווי. אמרתי להם, אוקיי, אמרו לי, אני רוצה לשלם לך את האגרה, ואנחנו נרשום. אמרתי, לא, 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 אני לא צריך כסף. האם הרב סתיו גם הודיע, פתיחת אזורי הרישום, שבאמת יש לכם תרומה על הדבר הזה, זאת אומרת, השיפור בשירות במועצות דתיות ברישום הנישואים, יש לצוהר זכויות מאוד רבות. מבחינתי, רגע. עכשיו, כשבאתם ואמרתם, אמרתי בואו לשתף פעולה אמיתי, מהותי, ולכן הסכמנו על רשם נישואים משותף, אגב שהוא חרדי, שרושם עבור צוהר, למה הכנסת לי לפה משהו שלא אמרתי? אז לא, אני לא פניתי אליכם, ולא היה לנו ירידה ברישום נישואין, הפוך. אתם פניתם אלינו ויצרתם מודל שמבחינתי הוא מודל טוב. אם אני מסכם את העניין, היום יש שיתוף פעולה טוב בין צוהר לבין המועצה הדתית בתל אביב, ברישום נישואין, אפשר להמשיך הלאה. ברישום נישואין, אתה יודע מה, תודה רבה, תודה על ההבהרה אלדד, אני בטוח שאתה צודק, אני לא הייתי בתוך סוד. שאלת אחר לשם.
אני מקבל את דבריך אפילו בלי לשאול אותם. אתה איש אמין, ואני יודע שאתה איש אמין, אבל זה הרעיון. הרעיון הוא שהתחרות פה יוצרת, אתה אמרת את זה, אתה אמרת, ותרשה לי לצטט אותך, ואתה פה כדי לתקן אותי אם אני אתן, שהתחרות שצוהר יצרה כלפי, בתחום הנישואין, שיפרה את השירות במועצות הדתיות. רציתי לשמוע, עזוב, כל השאר מיותר. חד משמעי. זה לא באמת, אני אומר, זה חד מציניות. זאת המטעה, אני צריך להגיד. תודה, לא באמת. זה מה שחשוב כרגע, ואם אנחנו באנו אליך, עד רבה אני רואה בזה גם ערך, כי אנחנו רוצים לבוא, אנחנו רוצים, אנחנו באמת לא מתחרים ברבנות הראשית, אלא רוצים לתקן את הרבנות הראשית. החזון שלנו הוא רבנות ראשית כרגולטור, אנחנו רוצים אותה חזקה, אבל בניגוד להצעת החוק שאני ראיתי, ותקנו אותי שוב אם אני טועה, בסדר, תקנו אותי אם אני טועה, היא לא לנגד עיניי כרגע. אם אני זוכר נכון, בהצעת החוק מדובר על ארבעה זכיינים, שהם ייתנו את הכשרויות בלפי מחוזות מסוימים, נכון? אני טועה? תקן אותי? זכיינים, אלא תאגידים. תאגידים, תאגידים, תאגידים. תאגידים, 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 סליחה, הטעות שלי. הנה, דוגמה לטעות בעינינו, כיוון שזה שוב מנטרל את התחרות. אנחנו מאמינים, כמו שבכל תחום, תחרות יוצרת, עושה טוב לתחום, בבתי חולים, במשרד הרווחה. אנחנו שחררנו היום, מדינת ישראל שחררה 1,000 אסירים, כי לא הפריטו את בתי הסוהר. אני פעם התנגדתי לזה, והיום יש לנו 1,000 אנסים ופדופילים שמסתובבים ברחובות, כי המדינה לא ידעה לטפל בנושא הזה. אני מאמין שתחרות, ולא ארבעה, איך אמרתם, תאגידים, אלא תחרות חופשית של גופים שיפוקחו על ידי הרבנות הראשית, ייתנו את המענה. בינתיים, זה בהקשר של תפיסת עולמנו. שוב ניסויים, אם המצב הוא ככה, למה אתם לא מקפלים את הדגל? הצלחתם, עוררתם, הבאתם את זה לסדר היום, המוצאות התשתפרו, זכו בפרס. שירות הפרונטלי, מספר אחד מכל משרדי הממשלה. הצלחתם, קבלו את הדגל. שיהיה מי שינשוף אורפכם. יש כל שנה. שיהיה מי שינשוף אורפכם. זה מייצרים לניסויים ולכרבנות. לראות כל מה שאתה מתאר. כל שנה ירידה של 4% וזה נקודה של... הירידה היא ירידה שלא מתחתנים במדינה. רבותיי. ולמה לא מתחתנים במדינה? מה? זאת השאלה. מעניין למה, אולי בגלל שגם התחרות והמוכן שאתה מדבר עליו. הדיון, אלדד, רק... רק רגע, ירידה של 4%. רגע, בבקשה, רק אני, השגחה פרטית עברו להסעה פרטית. תודה רבה, נקיים דיון, יש לנו זמן לדיון, אז הרפואית לבקשה ואחר כך נעשה את הדיון הזה. אוקיי, בינתיים, זאת אומרת, ואז אני חייב לומר שמה שאמר עמיתי הרב דגן, חלק גדול מהעקרונות האלה מקובלים כמובן, ואליהם אנחנו שואפים וככה אנחנו פועלים, אנחנו פועלים עם כללים אחידים בכל הארץ. ודאי, באתר שלנו אתם מוזמן להיכנס, עם תמחור אחיד בכל הארץ לפי עקרונות מאוד ברורים של שעות השגחה, די דומה למה, לדברים שאתה חותר אליהם, וזה מאוד, אני מברך על כך אגב, בהקשר הזה. שקיפות, יושרה, השגחה היא השגחה. לא רוצה להכליל, אבל זה לא המשגיח שבא, ואני לא אומר שכל המשגיחים כאלה, כן? אבל זה לא המשגיח שבא לחמש דקות, שותה כוס קפה והולך הלאה. אני ראיתי דברים כאלה בעיניי, לא במקום אחד ולא בשני מקומות. זה משגיח שעושה את עבודתו. בגלל שעושה את עבודתו, אפשר להכניס גם חזה שהיא לא גוש קטיף, הדברים האחרונים של חברת הכנסת עזריה. המשגיח יושב, והמשגיח שוטף את העלים, מוזיל את החסה, שוטף את העלים. לא יודע, הסבתא שלי ברומניה לא אכלה חסה גוש קטיף, לא יודע מה איתכם. הסבתא שלך ברומניה הייתה צריכה להכין ל-400 ו-500 צועדים? אני רוצה להגיד לך שבשטיבל של ויז'ניץ, שאליו הייתה שייכת, כן. מה, לא היו שם 400 איש שאכלו, ריבון העולמים, רק בארץ? ושם אכלו רק חמישה, אתה יודע כמה ילדים היו לו בבית? וכמה אורחים היא הכניסה? היא לא שתפה את החסה. היא אכלה את החרקים, אתה אומר. הסבתא בתיה שלי? לא, לא, פה אני מוכה. לא יכול להיות. פה אני מוכה. לא יכול להיות כזה. אתה יכול להגיד עליי מה שאתה רוצה, לא על סבתא בתיה. לא יכול להיות לשתות חסה ל-400 אנשים, לפי מה שההלכה דורשת. בעסק, ההבדל הוא זה עסק. בוא נתקדם, הבנו אחד את השני. בעסק. בקיץ יש הבדל גדול, הרב יודע. שתפו ושותים, אנחנו שותים אחד אחד. או שלא אכלו את החסה. זה בדיוק מה שכתוב עליך. תתקדם. אז החסה השתלטה על חיינו קצת. מה שאני רוצה רגע לומר, אני רוצה לומר, אני רוצה רק לדווח, כי מי שזמני מן הסתם מתקצר והולך לו, על אף שלא טעת לי, יש לנו היום במהלך, אנחנו פעילים שנה, אני חייב פה כן להעיר משהו על הסקר שנדמה לי שאתם אחראים לו, שקודם כל הוא סקר, גם לפי הנתונים שלו הוא סקר חביב, כי הוא נותן לנו 20% משהו, 20% כי זה 12% השגחות, הצהרת בעל העסק, עוד 8% השגחה פרטית,
כיוון שיש פה, ופה באה הבעיה הקשה של הסקר שלכם, שהשאלה היא עמומה, כי הרי צוהר לא נותן נתודת כשרות, צוהר מאשרת את הצהרת בעל העסק. אז השאלה הזאת נשאלה באופן כפול, אבל אם... אם שואלים את זה, אף אחד לא מבין מה... ולכן בדיוק, השאלות מנוסחות באופן שאף אחד לא מבין אותם, כי זה כתוב, לא אכנס כרגע לפתור, אבל נגיד משהו אחר. אני חושב שמה שחשוב להבין, זה שהסקר הזה, זה כמו שסקר שתעשה בבחירות הקודמות, שתבדוק אחרי הבחירות, אחרי שביבי זכה, בוא נעשה סקר עם ביבי זכה. אחרי שהוא זכה, הוא זכה. יש לנו 110, והנה יצא בדיוק יום אחרי הכותרות האלה בוואלה ובכל מקומות, הנה הכותרת הזאת שאני מנוע מלהגיב אליה, של ראש עיריית טבריה, שרוצה שכל המלונות על חוף הכנרת יהיו של צוהר. ככה איכשהו, כנראה שהוא עשה סקר שוק וראה שזה כנראה... הוא רוצה כל מיני דברים, לא טוב שאלך. עכשיו לפוליטיקה אלדד, אני באמת לא שם. אני גם מנוע מלהגיב על הכותרת הזאת, אבל בכל אופן היא קיימת. היא מעידה בוודאי על סוג של מיתוג שכבר חל תחת השם צוהר. יש לנו היום כרגע, אחרי שנת עבודה ואחרי שהקמנו בעמל רב את המערך הזה, יש לנו 110 בעלי עסקים, יש נהירה של מלונות אלינו, יש כבר מלון אחד בחוץ לארץ, סיני, מלון ישראלי שכבר נתנו לו כשרות, ויש נהירה של מלונות אלינו, יש כמה מלונות באקו, מלונות בירושלים, ועוד מקומות אחרים. ואני רוצה להגיד את הדבר הכי מעניין, שגם אותו הסקר לא בדק, והוא הדבר שצריך לבדוק אותו. מי בעצם קל היעד של מיזם הכשרות של צוהר? לא הצרכן, אלא בעל העסק. לא בדקתם בעלי עסקים. יפה. מתוך 110 בעלי עסקים שאנחנו נותנים להם כשרות, שזה קייטרינגים, מלונות וכו', 88 לא הייתה להם כשרות מעולם, כשאומר מעולם, לפחות שנה. 88, דהיינו כ-80% לא, אמרת משהו לא נכון? לא, אתה מעולם שנה. אמרתי לא, לפחות, אני מדייק בלשוני, לפחות שנה, לפחות. חלק גדול מהם לא הייתה להם מעולם, חלק גדול מהם לא הייתה להם, הם היו פתוחים בשבת, הם סגרו עכשיו את העסקים שלהם בשבת, זאת אומרת, לא גנבנו אפילו לרבנות, אנחנו גם לא רוצים לגנוב לרבנות. ו-88 בתי עסק שלא רצו עסק עם הרבנות, לצערי הרב, לדאבון הלב. וחזרנו והחזרנו והגדלנו, אני חושב, את שוק הכשרות ואת המיתוג של הכשרות במדינת ישראל, וזאת, זה בעצם הכיוון, זה הכיוון שלנו. ואני רוצה לומר לך, עוד פעם לאורחי הסקר החשובים, סליחה שאני מפריע לכם רגע, שאני רוצה לומר לכם שבדקנו את עצמנו, פרופסור מני קוזלובסקי מהמחלקה לפסיכולוגיה בבר אילן ומאוניברסיטת אריאל, בדק את צביעות הרצון של של המסעדנים ובעלי העסק מבחינת כמות הפדיון וכמות הציבור הדתי שמגיע. והנה מתברר שהפדיון עולה, יותר ויותר אנשים נכנסים, זאת אומרת... כמה חזרו לרבנות? חבל מעט, מאוד, מעט מאוד, לצערי הרב. אני מייחל היום שהם יחזרו אליי. אני אראה בזה ניצחון אגב. אגב, כל המטרה שלך הייתה לפתוח את השער השלישי. אתה יודע שהשער השלישי לצורך העניין גורם לעוד גופים שהם... בוא נאמר, יש להם גיבוי מעמותות או מגופים פלורליסטיים יותר ופורמים וכדומה. אתם נותנים לזה לגיטימציה. אתה נותן לזה לגיטימציה, זה נראה לך סביר. אם אתה אומר שאתה בא לחזק את הרבנות ואתה רוצה שבאמת תהיה כשרות טובה, אז איך אתה, איזה מענה אתה נותן לזה? אני אלך בתרתי, אלך בשתי צורות, בשתי רמות. א', לא אנחנו הגשנו את הבג"ץ. מי עמד מאחוריו? לא אנחנו עמדנו מאחוריו. סליחה? אובג'קשן, עכשיו אני מוכן. לא עמדנו מאחוריו, לא הגשנו את הבג"ץ, לא אנחנו הגשנו את הבג"ץ, ואיתנו או בלעדינו כל גוף יכול היום להיכנס. גם אם צוהר לא הייתה נכנסת לדרך השער הזה, כל גוף יכול היה להיכנס איתנו או בלעדינו. אבל אני רוצה לומר לך, כמי שחרד לכשרות אורתודוקסית במדינת ישראל שנייה, של סיים, אני חושב שאם הרבנות תשתפר ותלך בצעדים האלה ותפתח את זה לתחרות אמיתית, אתה תראה פחות ופחות נראה לא רק לצוהר, אלא ודאי לגופים אלטרנטיביים שמדאיגים אותי כאורתודוקסי, ואולי גם מדאיגים אותך. אתה ולכן, לא פעם אמרת לגבי הנישואין, שברגע שהמועצות הדתיות יגיעו לאיזשהו רף שלדעתך... הם עדיין לא. קיבלו את אות ההצטיינות, הכל ברמה הכי גבוהה שיכולה להיות, ואתם עדיין חושבים שאתם רלוונטיים. אז אני אענה. זאת אמירה... זאת שאלה, עם סימן שאלה או עם סימן קריאה? גם וגם. אז גם וגם. אז אני בוחר את סימן השאלה, ואני אנסה לענות לשאלה שלך. והתשובה היא שקודם כל, בפרויקט, במיזם, שני דברים, יש את הרישום נישואין. זה דבר אחד שאלדד התייחס אליו. אבל יש את הנושא של מי הרב שמחתן את הציבור הכללי במדינת ישראל. ולא יכול להיות שזה יהיה פקיד, שזה יהיה רב,
שהוא רב מטעם, דהיינו שלא מכיר את הזוג, שלא פוגש את הזוג, שלא מתאים לזוג, כל האלמנט הזה, אבל... ממש לא נכון, זה סתם מחפש. זה דיון הבא. לסיכום, אני רק רוצה לומר שבסקר עומק, לא... אני רוצה את הריקוח רק על הרוחי חופות, ולדעתי אפשר... אז אולי נגיע להסכמה. אבל בכל אופן, בסקר, בניגוד לסקר רומני בוש שאתם עשיתם, אז אני אומר, בסקר שאנחנו עשינו עם גיאוקרטוגרפיה, לפני שנה, דצמבר 17, 84% מכל היעד הביע תמיכה עקרונית בדעת הקשרות של צוהר, אני קורא מהסיכום של גיאוקרטוגרפיה, 89% מהקהל הביע נכונות לקנות במקום מחזיק תעודת כשרות גבוהה של צוהר, ו84% בקיצור, והציבור מצביע ברגליים מבחינתנו. אני מקווה מאוד שנשב כאן בעוד שנה ולפחות נכפיל את מספר העסקים שהיו איתנו עד עכשיו. תודה רבה. אני רוצה לומר מילה אחת על הסקר הזה. אני חושב שיש בו בשורה לשני האדונים הנכבדים, הרבנים הנכבדים. בשורה אחת על הרבנות שאומר שהכשרות של הרבנות כן נתפסת בידי חלק מהציבור, חלק ניכר מהציבור כזאת שיש לסמוך עליה. בשורה שנייה לארגון צוהר, להשגחה פרטית, שאומר שלמרות שזה עדיין בוטיק במובן של כשרות, מדובר על 109 עסקים מתוך... 110. 110, סליחה, מתוך אלפי עסקים. איזה עמל אנחנו... מכילה, אלפי עסקים, אלפי עסקים, לא, עשרות אלפי עסקים, בשלב הזה זה נהירה, עשרות אלפי עסקים שהם צרכני, רק רגע הרב פרוישטיין, עשרות אלפי עסקים שנמצאים בישראל, מדובר ב, לא טיפה בים, אבל מעט יחסית עסקים, ולכן זה שיש 20% שמוכנים ליצור כזאת כשרות בלי להכיר, לא מכירים את הכשרות הפרטית, מי שלא עוקב אחרי העולם הזה ולא נפגש עם זה בירושלים בדרך כלל, כמה מקום בתל אביב, אז בסך הכל מדובר בהישג נאה לזמן פעולה קצר, ולכן הבשורה בסקר הזה היא טובה לשניכם. ההיבט האחרון, האחרון שאנחנו רוצים להתייחס אליו לפני שנפתח את הדיון, זה להיבט הכלכלי וגם המבני. יובל טלר, שהוא הרכז של נושא שירותי הדת במשרד האוצר ומלווה את התחום הזה כבר זמן לא מבוטל, הוא האיש שבוחן את זה משני ההיבטים האלה. יובל, בבקשה. אז ידידי דיבר בבוקר על זה שאנחנו מדברים על, זה, על נושאים שפקידים עוסקים בהם, אז קצת הרבה, במשך הרבה שנים בכל התחומים האלה באמת עסקו פקידים במועצות הדתיות, במשרד לשירותי דת, ואולי הדברים נבחנו מאוד מנקודת מבט פוליטית, מנקודת מבט מדינתית של איך נכון שהדברים יקרו, השיח הכלכלי היה פחות משולב בו. ולכן לנו היה מאוד חשוב לשים את הדברים על השולחן, לא בשביל לנקוט עמדה כזאת או אחרת, כי התפקיד שלי בסופו של דבר באגף תקציבים הוא לא להגיד האם נכון השילוב של דת ומדינה, הפרדת דת ומדינה, אנחנו לגמרי לא שם, אבל כן לשקף את המשמעויות של כל החלטה כזאת. ולהחלטות האלה יש משמעויות ומשמעויות דרמטיות. אז משה, אני כבר יכין מראש את זה שהוא יגיד שהמחקר הוא לא נכון ושיש להם הרבה השגות, אז אנחנו עשינו את המחקר שגם חברת הכנסת עזריה דיברה עליו מוקדם יותר, בשביל באמת לשקף מה המשמעות של העלות של המבנה הספציפי של שוק הכשרות. מניח שחלק מהנוכחים שמעו למחקר, בסופו של דבר אנחנו לפי הניתוחים שלנו הגענו לזה שמדובר פחות או יותר בין 300 ל-600 מיליון שקל. משה על ה-600 בכלל מתפלץ עוד רגע, אבל ל-300 מיליון שקל אני חושב שאנחנו במחלוקת לכאן ולכאן, כשכל העלויות האלה הן בכלל בלי העלויות הכפולות שנובעות מזה שיש הרבה עסקים שבעולם רגיל היו בוחרים רק השגחה אחת, אבל היום הם בוחרים כמה השגחות בגלל שזה מה שהחוק מחייב אותם. הקשרות הזאת עולה למשק, לא מחייב. בעלי עסקים 600 מיליון שקל? בעלי עסקים בוחרים. החוק מחייב אותם היום, אם הם רוצים לקחת כשרות של בדץ, לקחת גם כשרות של הרבנות. יכול להיות שאם הם היו יכולים לקחת רק כשרות של הרבנות, אני לא מדבר על השער השלישי שעודנו בחיתוליו, לא בחיתוליו, מתקדם, זה, אבל... לא אכנס לדיון הזה, תחסכו ממני את הדיון הזה. אני רואה ב-110 עסקים אחרי שנה שלמה עם כל היחד שהם עשו הישג לרבנות, לא הישג לצוהר, אבל זה... אמרתי לך, אנחנו נראים את הצד שלו. בוא נגיד שלא מעט מה-110 האלה זה מקומות שהיה של הרבנות, שהרבנות הורידה את הכשרות בגלל כל מיני סיבות. קובי. אז הרב רפי אמר קודם שזה גם הצלחה שלו שהם נשארים הצלחה, אז אולי כולם, אז אולי בסופו של דבר כולם מרוצים וזה בכלל טוב. כדאי, אנחנו נתאפס חזק מאוד. הרב אלי בן דן דיבר מוקדם יותר על זה שהפרטה היא לא חוזרת בכל, אבל יעילות היא כן.
ובסופו של דבר, השאלות שאנחנו הרבה פעמים צריכים לשאול את עצמנו, זה מה כן יעיל, ובשוק הכשרות היעילות היא מורכבת, כי זה יעילות מצד אחד של היעילות העסקית, הצורה שבה עסקים רוצים להתנהל ובה נכון שהם התנהלו, ומצד שני גם היעילות הכשרותית, שבסופו של דבר מוצר הכשרותי היום, גם הרבנות שואפת לשפר אותו ולתקן אותו, בגלל זה הקימה את הוועדה של הרב מיכה לוי, ובאמת פועלת מתוך כוונה אמיתית לקדם אותה. עכשיו, סוגיית הרגולציה היא סוגיה שכל הממשלה מתעסקת בה בשנים האחרונות, בכל עולמות התוכן. גם פה יש מחלוקת בין משה לבני, האם כשרות היא באמת עד כדי כך שונה מבחינת אופי הרגולציה שלה, שהוא מחייב את אותו היקף השגחה, את אותו היקף העסקת משגיחים. להבנתי, יש תחומים אחרים שבהם הממשלה עוסקת כרגולטור, שבהם אין יכולת לבדוק רטרואקטיבית מה קרה במהלך הביצוע, ועדיין הממשלה מחליטה לייצר רגולציה שהיא רגולציה מסוימת. בסופו של דבר, אפקטיביות של רגולציה זה משהו שהיום, אני חושב, אנחנו יודעים לעשות הרבה יותר נכון. בסופו של דבר, הרבנות היא זאת שהחוק הסמיך את הרבנות לקבוע מהי הרגולציה הראויה. הרבנות, לצערי, היום נמצאת במקום שבו אנחנו לא רואים את הדברים עין בעין. גם בעולם שבו הסמכות המונופוליסטית נשארת אצל הרבנות הראשית, יש דרכים שמונופול יכול להתנהל בצורה כזאת, שבה תחרות נוצרת בצורה טובה יותר, ואני חושב ששוק הנישואין הוא הוכחה ברורה לכך. אפשר להתווכח על הרבה דברים, לא חושב שיש מישהו מסביב לשולחן שלא חושב שהפתיחת התחרות בשוק הנישואין גרמה בצורה משמעותית לייעול השירות, לשיפור השירות. יש תהליכי עומק אחרים שהחברה עוברת, שכן משפיעים על היקף האנשים שפונים. אני לא, גם זה לא בתחום האחריות שלי. אני חושב שמה שמאוד חשוב לזכור כל הזמן, שהרגולטור הטוב ביותר, זה גם נאמר פה קודם, הוא הצרכן. עכשיו, זה בין אם זה הצרכן ובין אם זה בעל העסקים, כמו שהרב רפי מדבר עליו, בסופו של דבר הם רגולטורים הרבה יותר טובים. אז עלתה פה קודם השאלה של אם מציון תצא תורה לגבי הסוגיות ההלכתיות, שזה שאלה מסוימת, ואני חושב שהיא שאלה ראויה, וצריך לחשוב האם זה שמועצת הרבנות הראשית סבורה שלא נכון למכור, לא נכון למכור תאנים או לא נכון למכור תותים, האם יש רבנים ספציפיים שנכון שכן יקבלו את הסמכות ואת היכולת לחלוק על מועצת הרבנות הראשית, והאם לנו כצרכנים שצורכים אוכל כשר, האם לנו יש את היכולת להגיד, אני סומך על רב מסוים שאומר שהוא נותן לי את המוצר הספציפי הזה, שבסופו של דבר לרבנות האמירה שלה וההכרעה שלה לגבי מה קשר ומה לא קשר, היא משהו שצריך לשים עליו סימן שאלה. אבל יותר חשוב מזה בעיניי, זה בסופו של דבר לשאול האם לרבנות יש באמת יכולת בטווח הארוך לעשות רגולציה אפקטיבית בשוק הכשרות. אני, משה גם מכיר את זה, אני מאמין בכנותו של משה, ביכולות של משה, בזה שהוא באמת מאמין שזה מה שהוא רוצה, שהוא רוצה לשוק הכשרות את הטוב ביותר. אני חושב שבטווח הארוך רגולציה ממשלתית סופה להידרדר, סופה להישחק, ואנחנו צריכים לראות איך מייצרים מערכת שמייצרת בתוכה את התמריצים הראויים בשביל לשמר רמה גבוהה של רגולציה. תודה רבה. אנחנו שמחים שבסביב השולחן פה יושבים, חוץ מהמוזמנים, גם אנשים שהם ותיקים ומומחים לשוק הכשרות ורוצים להצטרף לדיון. הראשון יהיה עמיחי פילדבר, שהיה ראש תחום הכשרות במשרד לשירותי דת ומנהל הכשרות בשחיטה מחו"ל, בבקשה. והיום חוקר בפורום קהלת. תודה רבה. טוב, אני רוצה טיפה להרחיב את הדיון, כי הדיון פה באמת מתנהל בעיקר ברמת הכשרות בארץ והכשרות של המסעדות והנושא של הפרדת משגיח-מושגח, שזה מה שהגיע לשולחנו של בג"ץ, אבל הבעיה של מערכת הכשרות היא בעיה הרבה יותר מקיפה והרבה יותר רחבה. אז יש כמובן נושא שחיטת חול, כמו שאמרת, אני במשך שנה ניהלתי את המחלקה הזאת, מחלקה שאמורה לפקח על משהו כמו 700 אנשי צוות, 40 יבואנים, 15 יבואנים ב-40-50 מפעלים בחוץ לארץ,
אופרציה מאוד גדולה, ואני אומר לכם, כמי שהיה שמה של הרבנות הראשית, אין שמץ של מושג, מה קורה? תקופה שלך לא היה לה שמץ של מושג. אז אתה יודע מה, עד לפני שנתיים לא היה לה שמץ של מושג, במשך 50 שנה, לא, אין לה שמץ, היא... התקיימה במאז רפורמה. היא סומכת על האנשים שנמצאים שמה, כשמגיע לך איזושהי תקלה, איזשהו משהו, אין לך את הכלים לברר את זה, למרות... אל תחפיש, עמיחה, משה, אני לא הפרעתי לך, אז תיתן לי... אל תחפיש אבל. אני לא מחליש. אתה מחפיש. לא מחליש, אתה מחפיש. אני לא מחליל, אני אומר לך, כמנהל המחלקה, הגיעו אליי תלונות, ניסינו לברר אותם, אין לך כלים, למעט אנשי הצוות שנמצאים שם, אתה לא... למשל, יש מצלמות במפעלים, יש מערכת של רישום אוטומטי במפעל, אתה לא משתמש בה. לא משנה, אני... דוקטור זרס, בבקשה כרגע, רק רגע בבקשה, עכשיו, גם כשאומרים הרבנות הראשית לישראל, אז יש את שקדת חול, יש את נושא היבוא שעוד מעט אני אחזור אליו, כי הוא נושא שהוא בליבת מה שמדברים פה על הפרטה, זה בדיוק, בנושא היבוא יש הפרטה מוחלטת היום של הכשרות, וחשוב להדגיש את זה. הנושא של הרבנות הראשית, מה זה הרבנות הראשית לישראל? על פי החוק והגוף שבעצם מוסמך לתת את, שאנחנו קוראים לו הרבנות הראשית לישראל, זה מועצת הרבנות הראשית לישראל. בעשר השנים האחרונות מועצת הרבנות הראשית לישראל לא קיימה דיון אחד מהותי לעומק על נושא הכשרות. יש מנכ"ל הרבנות הראשית, יש מחלקת, יש אגף כשרות ברבנות הראשית, הם מביאים לפעמים הצעות למועצת הרבנות הראשית. מועצת הרבנות הראשית, למשל הצעת החוק שנמצאת עכשיו על שולחן ועדת השרים, חברי מועצת הרבנות הראשית לא ראו אותה. אני ישבתי עם חלק מחברי מועצת הרבנות הראשית והסברתי להם מה כתוב שם בחוק. הם לא ראו, החוק הזה הובא לדיון במועצת הרבנות הראשית, הובא לידיעה. אתה אומר דברים שאתה לא יודע. אני אומר דברים שאני יודע, בסדר, מיכל. אין בעיה, בוא נסכם שתגיד רק דברים שאתה יודע, אל תגיד דברים שזה. אז אני אומר לך דברים שאני יודע. זה לא נכונים. היה דיון, זה לא נכון. החוק הזה הובא במועצת הרבנות הראשית. אני רוצה שאני אגיד לך את התאריכים. לא מעט דיונים בתחום הכשרות. לא, לא אמרתי שהיא לא קיבלה דיון מהותי. דיון מהותי. יש ועדות כשרות, יש ועדת דיון מהותי, יש ועדת דוח מבקר המדינה. רבותיי, רבותיי, שנייה. בואו נעשה כך שדובר מסיים ואז אפשר להגיב. דברים לא נכונים. זאת אומרת דברים שאפשר לחלוק עליהם. בדוח מבקר המדינה. רק רגע, עמיחה בבקשה, תסיים. כל הנושא של... כל הנושא של... אז אני אומר עוד פעם, מה זה כשאומרים הרבנות הראשית, מי זה החליט ברבנות הראשית? יש את נושא... מערכת היחסים בין משרד לשירותי דת לבין הרבנות הראשית לישראל. הכשרות במדינת ישראל פועלת באמצעות המועצות הדתיות. זה הגוף שמפעיל את זה. הרגולטור של המועצות הדתיות זה המשרד לשירותי דת. כשבא מנכ"ל המשרד לשירותי דת לראש מועצה דתית ואומר לו, אתה תפעיל את מערכת הכשרות ככה, הוא מתייחס אליו, כי הוא צריך ממנו תקציבים, כי הוא צריך ממנו דברים אחרים. כשבא מנכ"ל הרבנות הראשית, זה מבחינתו כמו מנכ"ל משרד החקלאות. עכשיו, בפועל, היום, גם בהצעת החוק, וגם בפועל, מאז שאני עזבתי את המשרד, הגוף היחיד שמטפל במדינת ישראל בנושא הכשרות זה הרבנות הראשית. הרבנות הראשית זה גוף הלכתי, גוף שיש לו מומחיות הלכתית, אין לו מומחיות מנהלית ותפעולית. בתוך המועצות הדתיות יש לנו לא מעט מועצות דתיות, אין היום מבנה מחייב למועצות הדתיות איך צריכה לראות מחלקת כשרות. יכולה להיות מועצה דתית שמטפלת ב-200 עסקים, ויהיה לה אולי מפקח כשרות אחד, ובזה הסתכם. עוד רגע, בבקשה, מוריה. כל הנושא הכספי, וזה דבר שהראיתי גם במחקר שלי, התקציב של המועצות הדתיות מהממשלה ומהרשויות המקומיות עומד על 470 מיליון שקל, מתוך זה בסך הכל 9 מיליון שקל הולך לטובת הכשרות, זאת אומרת מערכת הכשרות לפי הדוחות של המועצות הדתיות. אני רק רוצה לגעת בנושא הזה באמת של הפרטה, יש שני נושאים שהיום... ויש את ההכנסות שמקבלים בעצם מהבעלי עסקים... יש 60 מיליון שקל הם מוציאים, 50 מיליון שקל מהגרות ו-10 מיליון שקל מהתקציב של הזה. רק רגע בבקשה. עכשיו, יש שני נושאים שבהם יש היום הפרטה. אחד הנושאים זה יבוא. הרבנות הראשית לישראל לא מפקחת על מוצרים בחוץ לארץ, לא מפקחת על מפעלים, היא מאשרת או לרבנים
או לגופי כשרות פרטיים לתת כשרות. מתוך 38 גופי כשרות פרטיים, 12 גופים זה בדצים שנמצאים בארץ, ובדוח של ועדת הרב מיכה הלוי כתוב של הרבנות הראשית אין מושג מה הבדצים האלה עושים, איך הם עובדים וכו'. זאת אומרת, בפועל הנושא הזה של יבוא מחוץ לארץ הוא מופרט לחלוטין. יש עוד נושא שעלה פה שהוא חצי מופרט, וזה הנושא של ירק עלים. הרבנות הראשית לישראל לא מפקחת בפועל על ירק עלים. יש גופים שגופים פרטיים שנותנים כשרות על ירק עלים, וברגע שהם נתנו כשרות על ירק עלים, הרבנות הראשית לישראל מאשרת אותם. ולכן, בסופו של דבר, אני רק אגיד, השורה התחתונה היא שצריך להכניס תחרות בשוק הכשרות, בדרך של קודם כל המועצות הדתיות, הרבנות הראשית חייבת להיות שחקן, כי הם יישארו שחקן של 70-80%, צריך לתת לגופים פרטיים לעבוד תחת רגולציה של הרבנות הראשית, כמו שמבקש הרב פוירשטיין, וצריך לגופים גדולים שיש להם סניפים בכל רחבי הארץ, לאפשר להם להשיג רב של הרשת, כמו הרב ויטמן בתנובה, שהוא יהיה אחראי על כל מערך הכשרות ברשת, וזה יאפשר באמת תחרות טובה, זה ישפר את כל הצדדים. אין להם יכולת ארגונית, אז מה יעזור שם? רק רגע, יאיר, תודה רבה. תני פרנק, ראש תחום דת ומדינה בנאמני תורה ועבודה, בבקשה. תודה, אני אהיה קצר. מומחה לכשרות. לא מומחה, אנחנו עוסקים בנושא הזה כבר כמה שנים, ואם שוקי עשה כזה אצלנו לפני, אז אני בסך הכל ממשיך את העבודה שהתחילה לפניי, אבל אני לא אחזור על מה שנאמר פה, אני חושב שיש כמעט קונצנזוס, חוץ מאולי רב משה כאן, שתחרות זה דבר טוב גם לתחום הכשרות, ואנחנו פשוט, חבל לנו שהדבר הזה לא ניקח בחשבון בצורה רצינית. אני כן אגיד שבסוף הצעת חוק שאנחנו מדברים עליה עכשיו, הנושא של התאגידים, היא לא תואמת את החלטת מועצת הרבנות, היא גם לא תואמת את החלטת הממשלה מהשמיני ביולי, זאת אומרת, הייתה החלטה מסוימת, ואז הגיע תזכיר חוק שונה. לא מפתיע אותי שההצעה הזאת עברה בעצם ועדת שרים לחקיקה, אבל בעצם אמורה לחזור, כלומר בעצם היא לא עברה, כלומר היא עברה ולא עברה, כי אני חושב שכולנו ברור שלהקים עכשיו תאגידים אזוריים שיעסיקו את המשגיחים, זה נראה לי באמת מאמץ מאוד גדול על כלום. חבל שלא את כל המאמץ הזה משקיעים באמת בפתיחת השוק לתחרות. את הפתרון של העסקת המשגיחים אפשר למצוא בפתרון שעמיחי דיבר עליו, שהרב רפי דיבר עליו, לתת לתאגידים את היכולת להשיג את המשגיחים בעצמם. ככה אנחנו נפתור גם את הבעיה של הפיקוח על הבדצים. הרבה שהרבנות תעסוק ברגולציה ותשפר את הרגולציה שלה. משרד האוצר בעד, כל מי שעושה כמעט בתחום הזה מחוץ לרבנות בעד, גם ועדת הרב מיכאל לוי שאנחנו הופענו אצלו ודיברנו על הדבר הזה, גם שם היו קולות שהיו בעד פיקוח על הבדצים. לצערי זה הופיע בדוח, זה לא הופיע בהמלצות, אפילו לא הוסבר למה הבדצים פתאום לא נמצאים שם. אז אני כמובן לא מציע שיש כאן, זה מוסבר בדוח, אבל בהמלצות אין התייחסות להמלצה הזאת. זה מה שיפה. קובי, קובי, קובי. אולי, לא, מצוין. אז אני אומר, עובדתית, בסוף הוחלט שלא. הוועדה הזאת החליטה שהמשקיעים... בדעת מיעוט זה מוסכם. מה שקורה בפועל... סליחה. אני משפט לסיום, שני משפטים לסיום. אחד, מה שקורה בפועל זה שהאינטרסים שכרגע נשמרים במערך הזה זה של הבדצים. מערך הרבנות, באמת, שאני חושב שכולנו כאן בעד שהוא ישתפר ויתייעל. האינטרס של תאגידים פרטיים כמו צוהר זה בסך הכל לשפר את המערך של הרבנות. אני חושב שהרב רפי יגיד בעצמו, הם לא היו קמים אם לא הייתה בעיה ברבנות. אותו דבר בנושא הניסויים, הם קמו כדי לשפר את הסיפור, ועובדה שזה קרה. עובדה שאנשים עכשיו, אלדד יכול להעיד על השירות הנפלא שהוא יכול לתת היום בזכות הדבר הזה. אז למה לא? זאת השאלה הראשונה. והשאלה השנייה שכאן מובילים במכון זה הנושא של שקיפות. לא צריך להעביר חקיקה של נהלים אחידים כדי לייצר שקיפות. לא צריך אפילו להעביר את החוק של שוקי כדי לייצר שקיפות בכשרות. אפשר לחייב את המועצות הדתיות. יש מספיק כלים רגולטוריים שאני בטוח שאתה יודע להפעיל, או המנכ״ל המשרד עודד פלוס יודע להפעיל, כדי שהשקיפות בכשרות תהיה נורמלית. שקיפות. הכוונה היא שמועצות הדתיות יפרסמו את הנהלים שלהם לציבור. זה לא אחיד, אז מה... קודם כל שאנשים ידעו מה הם מקבלים. הם יודעים, יש לך... אני אשמח להיכנס לאתר של כל מועצה דתית כדי לבדוק אם יש... הנהלים של הרבנות הראשית, אבל זה לא מה שקורה בפועל. זה מה ש... 90% מהמועצות הדתיות עובדים. רק רגע, הרב דגן או דגן, אני אתן לך להגיב. עורדין גלעד וינר, פרופסור לדמוקרטיה, בבקשה. אז דובר פה מעט מאוד, אולי מעט מדי, על הקשר בין הרבנות הראשית לבין שורה שלמה של תאגידים שלא מוסדרים מספיק לפחות בחוק, וזה הבדצים. יש שוק שלם, וזה רלוונטי גם למשרד האוצר, שמתקיים הרבה פעמים בלחצים נוראים, קהלים שבועיים,
בטקטיקות שונות ומשונות של גופים שנותנים כשרות, ואין לנו מושג מה היקפי הכספים שקורים שם, איך הכספים האלה מתגלגלים. נעשה, היה דוח של מבקר המדינה מעט, דיבר על נושא של הבדצים, לא ברור אפילו, אין הסכמה, מהי רשימת הבדצים שפועלים בישראל. אני חושב ש... והדבר הקשה פה הוא, שבהרבה פעמים, וזה נאמר בדבריו של מר פילבר, שהרבה פעמים הרבנות מאצילה את כוחה אל הבדצים. ולכן, אני, מעניין אותי לשמוע, מה מידת הפיקוח שלכם על הבדצים למרות שהם לא נמצאים תחת, תחתכם באופן ישיר. תודה רבה. אתה רוצה להתייחס? כן, משה. טוב, א', לגבי תחרות טובה או לא טובה לכשרות, יש פה כמה אסכולות. אנחנו בוועדה בחנו את הדברים האלו, והנחת העבודה שלנו הייתה שזה יעלה את המחיר ויוריד את האיכות. אני חייב לומר לכם שאני הייתי לפני איזה חודש בארצות הברית, בקושר פסט, היו שם את גופי הכשרות הגדולים ביותר, נפגשנו גם עם אקו, שהיא יוצרת את הסטנדרטים לגופי הכשרות שם בחול, לא כל הגופי הכשרות כמובן נכנסים לסטנדרטים של אקו. בשונה ממה שאמר עמיחי, הרבנות הראשית מכירה ב-120 גופי כשרות ברחבי העולם, מתוך אלפי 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 גופים שיש, וגם גופים קטנים. תהליך ההכרה בגופים האלו הוא מאוד מאוד ארוך, הוא מתפרס על פני שנה, כל גוף כשרות שנכנס או מבקש הכרה מהרבנות עובר תהליך של חקירה ארוך, וגם לאחרונה בסיוע אדיב של יובל נקלטו שני מפקחים שאמורים לעשות גם פיקוח בחול כדי באמת לוודא שהגופים הללו אכן עובדים כמו שצריך. אני יכול לומר לך שאם הרבנות הייתה מבקשת לפקח בצורה יותר אדוקה על הגופים בחול, אז היו באים אלינו בטענות. דווקא בכל הנושא של היבוא, אני חושב שתהליך ההכרה של ועדת היבוא בגופים וההסתמכות עליהם, כי עוד פעם מדובר על כל העולם שמשם מגיעים חומרי גלם או מוצרים, אז לדעתנו זה מספק, אנחנו יכולים לסמוך עליהם, וזה עוד פעם, זה בדיעבד, זה לא מלכתחילה. ולבוא ולהכיל, שנייה, ולבוא ולהכיל היום את התחרות, היום יש 120 גופים. 38 גופים, 93 רבנים, זה מה שמופיע באתר הרבנות הראשית. בסדר, תעשה את החלוקה. זה לא גוף, רבנים זה רב, ברגע שהרב נותן חותמת, שנותנים כשרות כגוף. גוף שנותן כשרות, זה עניין רב, זה לא משנה, זה טרמינולוגיה. אז הנחת העבודה, אני יכול לומר לך ששם, שאני שמעתי את המחירים שגופי הכשרות גובים שם על הכשרות שהם נותנים, אני התפלצתי. מדובר שם על עשרות אלפי דולרים לתעשייה ועל אלפי אלפי דולרים רבים בתעשייה הקטנה. אז אני לא בטוח שתחרות תוביל להוזלה, ואני חושב שבהכרח זה יוריד את האיכות, כי בסופו של דבר יש פה את המנעד הזה של איכות אל מול עלות. אם אתה רוצה כשרות טובה, אז זה עולה כסף, אין מה לעשות. המשגיחים עובדים, הם צריכים לקבל את המשכורת שלהם, ויש פיקוח וכו' וכו'. לגבי האינטרס של הבדצים וכפילות ההשגחה, הוועדה כן דנה בנושא הזה, ומאחר והבדצים לא מחויבים לניתוק משגיח מושגח, והכשרות הממלכתית מחויבת, אז יש פה איזשהו מנעד בעייתי, כי יש הרבה בדצים שהם למעשה מסתמכים על המשגיחים של הרבנות, אבל יש גם את המצב ההפוך של יש מקומות שהרבנות היא מסתמכת על המשגיח של הבדץ, ולצורך העניין מאותו עסק גובים רק את אגרת הכשרות על התעודה ולא על המשגיח עצמו, כדי לא ליצור את הכפילות, כדי שלא יהיה משגיח גם לרבנות ומשגיח גם לבדץ, יש שיתופי פעולה. ועוד פעם, להגיד לך שזה הדבר הטוב ביותר שקורה, לדעתי לא, כי יש הרבה בדצים שהם מיותרים, הם סקטוריאליים, הם לא בהכרח תורמים לכשרות, אבל זו מציאות שאנחנו צריכים להתמודד איתה. אני חושב שרגולציה על הבדצים היא נכונה לגבי כולם, לרבות על גופים פרטיים שנותנים את הכשרות במקום הרבנות, ובמיוחד שם צריכה להיות רגולציה ככל שנכנסים לשער השלישי. אגב, אנחנו בינתיים חיפשנו באתר שלכם, לא מצאנו נהלים, אולי אתה רוצה להפנות אותי לשם, אני אשמח. חיפשתי ברבנות ראשית 70 שנה, עוד לא מצאת. ששני הצדדים הסיפו נהלים. זה לא רלוונטי לכשרות, זה לא רלוונטי למועצות. לא, כי דיברתם על נהלים. יש נהלים, השאלה אם הם פועלים בשטח. יש נהלים באתר הרבנות. יש נהלים באתר הרבנות. אם יש לכם נהלים, אדרבה, תפנו אותנו, אני לא בציניות. לא מצאתי, אני רוצה לראות את זה הכל. טוב, אחרון הדוברים לפאנל הזה, עורך דין ירון קטן ופרשטיין.
ושרק אני אזכיר, לשעבר יועץ המשפטי של הרבנות הראשית לישראל, ואחר כך מנהל אגף הגיור. אז אני רוצה לפתוח, אני לא חושב בשולחן הזה אפשר לדון לעומק בהצעות שונות ולהציע פתרונות, אבל עצם השיח פה לדעתי חשוב, זה לא מובן מאליו, באמת תודה רבה לשוקי על הכנס הזה, ושבכנס של עצמי גם נציגי משרד הדתות וגם נציגי הרבנות הראשית, שבאופן טבעי לא נהנים להשתתף בכנסים כאלה שבדרך כלל סופגים ביקורת, ובדרך כלל נוטים שלא להשתתף במקומות האלה, סך הכל השיח הרגיל הוא מחוץ לכנסים מסוג הזה, אני חושב שזה לכאורה יש כאלה שחושבים שהמעורבות הזאת אולי היא הכרחית ונכפית, אני חושב שזה חלק משקף, חלק מתהליכי עומק שעוברת הרבנות הראשית, חלק מזה גם בהובלת משה דגן המנכ״ל, שבעצם מפנים שחלק ממערכת השלטונית בישראל צריכים להיות כפופים גם לכללים מנהליים וציבוריים, לא רק לכללים ההלכתיים, אני חושב שזה חלק, תזכירו את החזון של הרב קוק, שבעצם חייב את הרבנות הראשית בכוונה קבע שהרבנות הראשית תהיה חלק מהמערכת השלטונית, כדוגמת הסנהדרין, שאמור להיות רשות שלטונית ולא רק רשות דתית טהורה. ואני חושב שעל פי החזון של הרב קוק, דווקא הרבנות הראשית אולי הייתה צריכה לבוא ולהוביל כנס מהסוג הזה, איך בעצם הרבנות הראשית יכולה לשפר ולהשתפר גם בתחום המנהלי. אני חושב שחלק גדול מהדברים שנאמרו פה, לא דברים שחומקים מהרדאר של הרבנות הראשית, של חברי מועצת הרבנות הראשית, בהחלט הם קשובים מהדברים האלה, ואני בהחלט רוצה לברך על עצם הדיון פה, גם עם פתרונות כאלה ואחרים, אני חושב שפה זה לא המקום להציע, שבהחלט יש הרבה מה לדון, והבג"ץ שדיברו עוד מ-2004, עבר המון המון שלבים, גם מול משרד האוצר, גם מול משרד המשפטים, חלק אני עוד ליוויתי, אני שמח שהגיע לאיזושהי ישורת אחרונה, ואני חושב שאפשר רק לבוא ולברך על הדיון הזה, והמעמד והשותפות הזאת. תודה רבה, הרב פוישטיין. איפה הלינק? אני רק רוצה באמת להדגיש את הדברים שאמר אורחים קטן. אני רק קורא לך, אני מאוד מעריך אותך באופן אישי, אני חייב לומר, אני חושב שאתה בשורה לרבנות הראשית, אני אומר את זה כאן, עליו שזה נשמע כאילו אנחנו משני צדדים בפרס, ביושרה ובסדרי הניהול שאתה מכניס פנימה לתוך הגוף שהוא חשוב, אותו תאמין שחשוב לי, אולי זה נשמע הזוי, אבל זה ממש נכון. אבל אני באמת רוצה לאחז דווקא בדברים האלה כסיום, ובאמת קודם כל לדעות לדוקטור שוקי פרידמן על הבית הזה שכינס אותנו, אבל אני קורא לשיתוף פעולה ולהידברות ולדעת, תודה שתיקנת אותי, אבל אני חושב שזו דוגמה נהדרת, וזה שאפשר לשתף פעולה, אנחנו כולנו רוצים, סליחה על הביטוי הרבני, לקדש שם שמיים. ואני חושב שבעבודה, לא, אני מקווה שיגיע היום שלא נתפוס עצמנו כאויבים בשער, אלא כאנשים שמחפשים את אותו דבר. ואני רוצה לתת רק דוגמה פרקטית אחת להתנהלות שלנו. יכולתי לשבת אתכם היום ולהגיד שיש לנו 160 עסקים, אם היינו נכנסים לעיר פתח תקווה. בגלל המהפכה שהרב מיכאל לוי, שהוא מייסדי צוהר דרך אגב, מוביל בפתח תקווה, למעט 3-4 עסקים שנכנסו לפני שקיבלנו את ההחלטה הזאת, כבר לא יכולנו לסגת מזה. האמן לי, רשימת הפניות בפתח תקווה גדולה מאוד, זה עיר מרכזית, עיר גדולה, עם ציבור של צורכי כשרות. מאז שהבנו שלא קיבלנו החלטה אחרי 3-4 עסקים, אולי לא יותר, אולי 5, לא יותר מ-5 להערכתי, אנחנו עצרנו את הפניות, כי אנחנו רוצים לתת את הצ'אנס לרב מיכה, באמת לייצר את המהפכה, של ניתוק יחסי משגיח מושגח וכו' וכו'. אנחנו חותרים לאותה מטרה, ואני מקווה, ברוך הדברים של עורך דין קטן, שנוכל לשתף פעולה באמת, ולא רק... אפשר רק שאלה אחת לרפות? שאלה קצרה. הנושא זה לא צוער היום, זה בסדר, אבל זה בסדר שהרב פוישטיין אומר את הדברים. אני רק רוצה, אם אתה יכול להתייחס להתמחות של הרבנים, למיזם הזה של הכשרות. הרוב הייתה, היה קונצנזוס על המיזם של הנישואין. אני חושב שזה בסופו של דבר, אני הייתי בין אלו שהובילו את פתיחת אזורי הרישום, אני חושב שזה דבר נכון, אבל יש הבדל מאוד מאוד מהותי בין הנישואין לבין הכשרות. הנישואין זה למעשה שהאזרח מגיע לכל מועצה דתית שהוא רוצה להירשם לנישואין. ואז אם יש מועצה דתית שנותנת שירות טוב יותר לצורך העניין, הוא מגיע אליה. בכשרות אתה לא יכול לבוא לבעל העסק. אלדד לא יכול לתת כשרות באלת. עם כל הכבוד, עם כל הכשרות הטובה שהוא מוביל. זה שונה לחלוטין, ולכן... לא, אז כל האופרציה נמצאת בתל אביב, אי אפשר להוביל אותה לשם. מצאת שאת עורקים ואחראית על פיקוח בדיר אלחד. אני רק רוצה שתתייחס להתנגדות של הרבנים, מגדולי הרבנים של הציונות הדתית, למיזם הזה. זה לא לבוא, זה התהליך ברישום נישואין הוא מובנה. יש כללים ברורים, יש פקודת רישום נישואין, יש נוהל. בכשרות, אתה יודע, כל עסק זה עולם ומלואו, ובסוף אם תהיה תחרות, יתפתחו גם,
יקומו כל המאחרים, יקומו כל הדיווחים, ומי שהם כבר שם, המאחרים קיימים היום. המאחרים, רק רגע, כמה עוד לנו המאחרים בשנה? 12 מיליארד, המאחרים. גבעתיים, אלדד, אתה מבין לבד את זה. תשובה קצרה לשאלה, הרב פוירשטיין. תשובה קצרה לשאלה. תשובה קצרה לשאלה, בבקשה, ואני אסכם. בבקשה. תשובה קצרה לשאלה גדולה. ההתנגדות של ארבעה רבנים למהלך הזה, זה ארבעה רבנים חשובים מאוד, חלילי, אינני מכיר בהראש, נבעה לא מאיכות הכשרות של צוהר, אלא נבעה מהחשש בפגיעה ברבנות הראשית. לחלוטין. כשישבתי אצל הרב דוקן, ניתן אחד מהמתנגדים הקשים שלנו דווקא, מי שהנשיא רבני צוהר זה הרב אריאל, והרב אריאל בישיבה, שבוע חמישה, שישה אנשים אמר, אולי תיכנסו לבית החולים תל השומר, לא הצלחתי להיכנס לשם. זאת אומרת שהוא לא מפקפק באיכות הכשרות של צוהר, זה נאמר לפני חמישה, שישה אנשים, כנסו בבק, תל השומר מפעילה איזה כשרות, גם לא של הרבנות לדעתי, אם אני... לא, דווקא סידרנו את זה שם. אז יכול להיות שזה לאחרונה, כי ישבתי לפני החגים, אבל לא משנה. שנייה. וכשישבתי אצל הרב דוקמן, אמרתי הרב דוקמן, תראה, יש פה כמעט 80, 70, היו אז 70 בתי עסק שלא הייתה להם כשרות, לסגור את המיזם, מה פתאום היה לסגור את המיזם? הייתה התנגדות, זה דבר חדש, אבל אני רוצה גם, כיוון שאני למעשה מייסד ארגון רבני צוהר, זה קם אצלי בסלון, ההתנגדות לפרויקט הנישואין הייתה אדירה, אדירה, בסדר? קשה. היום זה בקונצנזוס, בעזרת השם. אנחנו נשב יחד, הרב דגן, נלחץ ידיים. נראה ל... ולא, כשנלך למיזם, כשנתחיל את מיזם הגיור שלנו, תראה, מיזם הכשרות זה בקונצנזוס. אני רק רוצה לסכם בשלוש נקודות קצרות. נקודה אחת, אני, מה שפתחתי בו, קודם כל יושבים פה לא הפוליטיקאים, אבל כל השחקנים המקצועיים של שוק הכשרות, כמעט כולם, ואני חושב שהשיח הוא באמת חשוב, והוא בא בנקודת זמן באמת היסטורית, כי קורים דברים גדולים בשוק הכשרות, גם מצד הממשלה, גם מצד השוק, השוק משתנה, ואפשר לקחת את הספינה הזאת ולהטות את הכיוון נכון, שלא תתנגש בשום קרחון, לא מצד ימין ולא מצד שמאל, כדי שהיא תוכל להוביל את עולם הכשרות בצורה טובה יותר ונכונה יותר. אני חושב שהמילה תחרות עלתה פה מרוב הדוברים. אני חושב שלאור הסקר שראינו, הרבנות לא צריכה לפחד מהתחרות הזאת. יכול להיות שזה יעשה רק טוב לרבנות, שיראו שהרבנות יכולה לשאת בתחרות ולעמוד בה בכבוד ולהוביל את שוק הכשרות בצורה טובה. הדבר, רק רגע. חוששת לכשרות, היא לא מפחדת מהתחרות. דבר השני, אני רוצה להודות לכם. היא הייתה חוששת לכשרות. רק רגע. חוששת. רק רגע. דבר השני, זה תודה לכל מי שבא, גם חברת הכנסת עזריה, שכבר לא נמצאת פה, יובל, הרב משה דגן, הרב פוירשטיין. כולם נמצאים פה במכון, אנחנו נמצאים אצלם לא רק בכנסים, אלא באופן שוטף, כשותפים לדרך. והדבר האחרון, אני רוצה לשוב ולהודות למי שעמל גם מתכנן את הכנס הזה, יחד איתי, יאיר שלג, גלעד וינר, ידידיה שטרן, יוחנן, שבכלל המציא והוביל את העיסוק בשירותי הדת מתחילתו, ולמי שטרח ועמל בארגון הכנס, שזה טל, חגית, אנשי התקשורת, אנשי היישום, וכל מי שמהמכון שותף לכנס הזה, אז תודה רבה. אנחנו נצא עכשיו להפסקה קצרה, להפסקת צהריים, ונתכנס שוב באחת ורבע. תודה רבה. שכוח. שכוח.